מי רוצה לעשות ריקאפ קטן בזמן שאני שולח את כל הדברים לסושיאלס? ראינו דלת ואמרנו, היי, דלת! ופיטצנו אותה כי זה הדבר שעושים לדלתות. כמה? אותה התפוצצה לבד. נכון, אתם ניסיתם לקרוא אותם מהסירים. אני לא רואה את ההבדל. אם היא התפוצצה בסוף, אנחנו עשינו את זה בכוונה. זה היה לגמרי בתכנון. אבל בנינו אחת חדשה. כן, אחר כך נכנסנו, התחלנו לעשות קצת בדיקה לבית שלו, לא גנבנו עדיין כלום. עדיין, חוץ עדיין. חוץ מהכפפות. בקשר עדיין. הקלריק בנה לנו דלת חדשה, ושחרר את הכפפות. זה לא גנבה של הכפפות, הכפפות הן המפתח לבית, לארמון של אבריל, זה תקין לחלוטין. זה נכון. אחר כאילו גילינו שזה מוביל לארמון של אבריל, וגילינו כספת, שהקוד שלה מתחיל בכלב משהו. לא יודע, זה משהו כתוב באנגלית, אני אין לי כוח לקרוא. פרי דוג. פרי דוג, כן, זה. פרי דוג זה כמו טימון. אוקיי, הבנתי. טימון זה נמיה. אני לא בטוח. זה נופקנה ומרמיתה, פרי דוג זה מרמיתה. ספוילר אלרט, לא, זה ספוילר? זה ממריטה. לסרט בן 30? אולי יש ילדים שצופים בנו. זה מרמיטה, בגדול. אוקיי, קיצר, אחר כך פגשנו את, כאילו, את הבחור, הוא יחד עם כמה רובוטים, ואז שיר התחילה לפצוח במונולוג שהוא... ואני מעביר את השרביט לשם. אני רוצה לעשות רגע ריתקון למה שקרה. אין שאל אותנו כמה שאלות, אתה אומר שהוא לא שאל אותנו אותן? מה הוא שאל בדיוק? הוא שאל, מי אתם? למה פוצצת לי את הדלת? ובא נראה לכם שאתם עושים פה משהו בסגנון. ולמה שאני לא אשלח את הרובוט ואז ארצביע על הרובוט עליכם? כן, גם זה. נכון. אוקיי, אז אני רוצה כן לרתקן קצת ולהגיד להגיד שכשאתם מגיעים, בואו נרגע נעבור למפה כדי שנוכל לראות את זה לכולם. פאונדרי, אני ממליץ לעבור למפה כי אתה יודע בינתיים אני רואה את כולם מזיזים את העכברים על המסך. הגעתם לחדר גדול ונכנסתם וראיתם שפחות או יותר כל הכניסות חוץ משהו שהגעתם חסומות על ידי הקרבי מתכת האלו? משהו לא בסדר עם המוזיקה פה? לא, הקרבי מתכת, הם לא היו בעיה. לא, אני בינתיים עושה מוזיקה, אז תסדר את זה. לא, היו פה, והיה פה, והיה פה, ועכשיו יש רק שניים פה. אולי זזתי אחד או שניים? זה שלושה. לא יודע, זה נראה לי שהם די במקום. לא, הוא הזיז שלושה, זה בסדר. זהו, אני זכרתי שהיו לידינו, והייתי כזה, אוקיי, אנחנו צריכים לזכור את החבר'ה מימין. ואתם רואים את כל הכניסות חסומות על ידי הצורים האלו, יש פה מה שנראה כמו יצור מתכת גדול, התמונה שלו פה בצד בצ'אט. הוא עומד שם בסוג של דום, ואתם רואים הוא עוקב אחריכם עם הראש שלו, ופה על השולחן יושב מה שנראה כמו נום, לא הכי צעיר, מתעסק עם משהו ביד שלו, וברגע שאתם מגיעים ואתם באמת נכנסים לחדר, הוא שם את הדבר הזה מאחורי הגב שלו, ושואל אתכם, אתם יודעים שאתם יכולים פשוט לדפוק על הדלת, נכון? זה היה הרבה יותר נעים ולא הייתי צריך לעשות את זה, הוא מצביע על כל הכבישים האלה. כן. האם הספקנו לראות מה היה לו לפני שהוא הסתיר את זה? גלגל פרספשן. פעם קודמת זו הייתה תיבת נגינה, האם זה השתנה? שלט עם כפתור אדום. ערן, גם אני רוצה לגלגל. אם זו הייתה תיבת נגינה, אני רוצה לדעת. שור. אני רק רוצה לוודא משהו, שנייה אחת.
עכשיו, עדיין, אם יש לי advantage על זה או לא, כי... שאחר, זה היה בשילוב מושלמים, רגע שראית את הגלגול של אלון. למה שיהיה לך advantage על זה? בגלל השילד? בגלל השילד. שילדו. כן. מה אני קוראים לו? advantage בפרספשן. צ'ק. כן. סנטר שילד. אמור להיות לי advantage בפרספשן. יש לך advantage על wisdom perception checks. קול, אז יאללה, בוא נזרוק את זה. perception. לא גלגלתי לך. אה, כן, חשבתי שזה אוטומטי, אבל זה לא, אז אני זרוק עוד פעם. אפשר לכל לכוון את זה אוטומטי, זה פשוט... זה לא הוגדר אוטומטית. אלט או שיפט, איך זה עושים? אלט. אלט זה יתרון. אלט זה הטוב. טוב, אז 16. הנה, תלמד מיואל. תגלגל 25 פעם הבאה. סבבה. כן, לשיר ולרגנר, אברוס אולי פשוט פיסס את זה, הוא בדיוק הסתכל על איפה שהוא חושב שהוא ראה קרב ממתכת. רגנר ושיר יכולים לראות שזה אכן משהו שנראה קופסתי עם עץ, ובינדט יכולה לאשר שזה... זה תיבת נגינה, זה תיאור מתאים. טוב. חשבתי שאבריל גלגלה אחד יותר מאברוס, יש לו פלוס שתיים ממנה. כן. אברוס, יפ. אבריל כזה, וואי, קיר. אני חושב שאתם חושבים שאולי אבריל ככה... אני חושב שאולי אנחנו רואים את זה במבט של אבריל, איך זה נראה מבחינת של... לא, זה... 1-2-3 שם, 1-2-3 שם, יש את הגדול, אני צריך להיכנס בו כנראה קודם, הוא נשאיר אותנו לליל החשים, נעסיק את האוויריון, תקווה שרגנר יטפל בכבישים, וכו וכו. כן, הנום לא מעניין, הוא קטן. טוב, אז שיר, תזוז טיפה למטה כדי שתוכל להיות מול הנום, תגיד לו, שלום ארזוקס. אנחנו באנו פה עם ידידתך שנטרלה שננטשה לגורלה בעקבות תרגיל טקטי של האוב גובלינים ששרפו את היער שלה. זה מה שקרה. ורצינו לשאול אותך לעזרתך בנושא ולהציג את עצמנו בפניך. דבר ראשון, כבר תיקלנו את הדלת. אני... ברגע שתתחיל לדבר ככה, דבר ראשון, תגלגל פרסוויז'ן. דבר ראשון, אני משתמש באינספיריישן. אוקיי. אברוס זז טיפ-טיפה אחורה. טיפ-טיפה. לא הרבה. אינספיריישן. אם זה כישלון, אני אשתמש גם בגיידנס של הסורסר, של הסורסרי פוינט. איך קוראים לשפות הזו? כן. אז שיר מתחילה לדבר אליו ולהסביר ולהתנחמד. והוא כזה מסתכל עליה בסוג של הערכה, אבל זה פשוט כאן מנפנף לכיוון שמאל, ואתם רואים את ה... חברה אלה קצת נסוגים. טוב, אז עכשיו הייתי גם רוצה לדון בעתיד של שיתוף הפעולה בין שתי הקבוצות. אני אתחיל מהצגה שלנו, הכי פחות חשוב להכי חשוב. אני כאן לא רלוונטית כי אני מגוף שונה מהם. אז אני שיר, נעים להכיר, אני סוכנת של מלכה שאתה אולי לא מכיר, של מלכת המוות, ו... אלו כאן ידידי, יש פה את מידנייט, יצור קטן, מסוכן ואכזרי, שעדיף לא להתעסק איתו. יש לנו איפה... היא נמצאת מתחת לתוכן. אילה, מה היית צריך להגיד? אני, מה אמרת? אני לא רלוונטית. אני תוכן של מלכה שאתה אולי לא מכיר. המלכה שודקת על המוות. כן, אני יודע, אבל היית צריך להגיד שאני סוכן של מלכה שאתה אולי... כאילו, אני יכול לתת לך אחלה חרוז. זה היה כזה שלוש שורות של חרוזים ממש נחמדות. כשאתה אומר את זה, מידנייט נמצאת מתחת לשולחן שם. כן, בסדר. זה היה ששימא זכירה את מידנייט, רואה את זוקס עושה ככה. כן. זהו אברוס, קוסם חזק, אברוס אימת הנקרומנסרים, זה קשה לתרגם באלפית, אנחנו קוראים לזה The Necromancer Bane, או כללת הנקרומנסרים, גם אפשרות טובה. לידו יש לנו את הכהן, אחד מכהניו החזקים של מורדין, וחבר של כבוד ומשפחת בשבט באטלהמר, הגמד החזק, עתיק אומרים לגמדים,
ויועץ... אין? יש לו זמן. הם חיים... זה מחמאה לגמדים. כן, זה מחמאה לגמדים. ויועץ ראשי ל... פשוט תעברי הלאה. שקט. ויועץ ראשי... ויואש ראשי למלך מלך הגמדים, פאק, שכחתי, איפה הפתק הזה? מה השם של המלך? מה השם שלך, חבר'ה? ברור. ושקט, ויועץ ראשי למלך הגמדים לקלן מלרקין השולט על הר תחתית, ובסוף הדמות החשובה ביותר, שליט הגמדים למשפחת מלרקין בהר תחתית, אבריל מלרקין, בלבוש הקרב שלה. אתה, בעקבות קיומך בדומיין שלך, אני ממליצה לך לדון איתה במעמדך, ובעקבות העובדה שיש לך גם שער ישירות לבית שלה, זה כנראה חשוב מאוד. אז הוא ניגש את קדימה, ואתם רואים, והבחור הגדול שככה קצת נצמד מאחוריו ומגן, והוא משתדל לשמור עדיין מרחק מכובד, מסתכל על אבריל, באמת. שבט מלרקין חזר. כן? כמה שנים מתקדם? כן, כן, נעירול אינסייד עם שיר משקרת. האם שיר משקרת? אני חושב ששיר... שוב, אתה אומר את האמת המלאה. אמרה כמיטב יכולתה. אז... משקרת בנוגע למה, יואל? אז הוא מסתכל באופן כיוון כללי לכיוון השער. השער הזה מוביל לקומה שלכם. לא ידעתי, הוא פה כבר הרבה זמן. לא יצא לך להשתמש בו אף פעם? לא טרחתי להפעיל אותו. הדברים האלה עדיף שיהיו סגורים בדרך כלל. אוקיי, אז לא מפריע לך שלקחנו את המפתח. אתה יודע שאנשים לא יתעסקו בזה ויכנסו לאזור שלי סתם. זה אולי קצת כן, אני לא אוהב שיש לכם ככה סתם גישה חופשית לבית שלי. אני גם ככה יכולה להשתגר לכאן תמיד, הם פשוט רוצו לפתוח את הדלת בצורה מכבדת. מה קודם, הבית שלך או השאר? וואי, זאת שאלה טובה. אני חושב שהשאר. אז אתה בנית את הבית במקום לא נכון. לא בדיוק אשמתי, אני לא בניתי את הבית הזה. מי כן בנה את הבית הזה? מכירים את רובריאנד? אולי... האם אני מכיר אותו? האם אני מכיר אותו? את מי? רובריאנד? רובריאנד. רובריאנד. האם אני מכיר אותו? או היסטורי? מישהו מאיתנו מכיר אותו? רגע, אני פותח את הפתקים שלי, פתחתי את זה לא נכון. היסטורי? תרגיש חושי, כן. רובריאנד. רובריאנד. אני בטוח שאם הוא קוסם הוא יהיה בספרייה שלי, אבל אני לא קראתי את כל הספר. כאילו, טורביאנד, אחד מהתלמידים של אלסטר? כן. כן, ראינו תמונה שלו. אז זה סוג של הבית שלו. אני רק, בוא נגיד, מאכלס אותו. ומה האישיות שלו? זה קצת קשה להגיד, הוא... זאת אומרת, הוא לא בבית כבר הרבה זמן. אני לא הכרתי אותו אישית, זאת אומרת, לא באמת הכרתי אותו אישית, בטח שלא עכשיו עכשיו. אוקיי, אז אתה גר פה בלי אישורו. אתה מסתכל מסביב, אתה רואה את המצב של המקום? הוא לא ניקה פה כבר כמה זמן. רגע, איך הוא עכשיו, ומי אחראי למצב הרע של חיית המחמד שלך שם למעלה? היא הייתה מאוד מתונפת. אני מנסה לשמור עליו, אבל הוא די עושה מה שבא לו, זאת אומרת, הוא בא והולך איך שהוא רוצה. זה כל מה שאני יכול לעשות, זאת אומרת, אנחנו נותנים לו לאכול. אינסייט. אז אני לא יכול לשמור אותו? אוקיי. שיר... נראה שהוא דובר אמת, זאת אומרת, הוא לא מנסה... אין שום מייקרו-אקספרשנס שמוסרים איזשהו מידע מיוחד. זה לא נראה כאילו, הוא לא... הוא לא מהסס כשהוא מדבר, אבל בגלל שגיגלת 20 טבעים אז אני אגיד לך שהתנועות שלו מאוד חוזרות על עצמם,
ומאוד מדויקות. זה... אולי זה קשור לזה שהוא כנראה פה עם המכונות כבר הרבה זמן, אולי זה פשוט בגלל שלא היה לו עם מי לדבר כבר הרבה זמן, אבל something about him feels off. משהו מוזר בו. אבל רוס, תבדוק עם הקסמים שלך למה הוא מוזר. בכל מקרה. שנייה, אילה, שנייה. יכול להיות שהוא כמוני, יציר קסם או יצור קסם שהשאירו לשמור על הבית? יש דרך לבדוק את זה? זהו, איך אתם רוצים לבדוק את זה? איך אני יכול לבדוק שזה את כזה, את כאילו, את לא חושפת משהו מיוחד שאני מסתכל עליי? לא, הנקודה היא שהוא יכול להיות שהוא מונפש בעצמו? זהו, הוא זז קצת לכיוון אבריל, ואני אגיד גם ששיר מסוגל לשים לב שהוא שומר על מרחק יותר מאשר מרחב פרטי, אלא קצת יותר. כנראה ג'רמופוב או משהו, והוא בכוונה בודא שהוא מחוץ לכל המרחבים האישיים, מסתכל על אבריל, והוא סוג של מנפנף בכובע שלו במחווה של נעים מאוד להכיר את השליטה הבאה של שליט של שבט מנרקין. זאת אומרת, אני צריכה את עזרתי באיזושהי צורה, אני אשמח לסייע, אני מקווה שלפחות נוכל לחיות בשכנות טובה. אתה יכול לסמוך עלינו שאנחנו לא ניכנס לבית שלך בלי גישה, וכן, אנחנו נשמח לשתוף פעולה איתך. גלגלי פרסוויז'ן. משהו קטן. לאדריל יש גם הרבה קוסמים חזקים אחרים שתוכל לדון איתם וללמוד איתם ביחד. חבר'ה, משהו אחד קטן, אני רוצה שקלו יבוא, ואמרת שיש לו כובע, נכון? כן. אני רוצה שקלו יבוא ויעוף לו דרך הכובע. יעיף לו את הכובע. שנייה, דבר ראשון, מה איתכם ומה 20 טבעים על הבוקר? אז הוא נראה מאוד מורשם ממה שאבריל אומרת, והוא ככה מחייך ואומר, טוב, אם אני מקבל את המילה של מלכה, אני שום ברירה אלא to ascend, והוא לוקח עוד כמה צעדים לאחור. לא for stupid something? מה? אני יכול? אני רוצה שקלו יגלגל דקסטריטי, נראה לי זה הדבר הכי מתאים. אוקיי. רגע, אז מה המצב של טורבילנד עכשיו? שנייה, let's resolve this. תן לי check of dexterity. אוף. קלו אף לכיוון הראש שלו. אתה יודע מה? אני רוצה גם שזה יעשה. כאילו, די גבוה כזה, אתה יודע, לא עכשיו ישר על הראש, כאילו... תזכיר לו שיש לי אנשופים פליי ביי. זה אומר שהוא לא... אתה כבר פוטנציאל. אפשר לתקוף אותו. נכון. אז... קלו ככה מרים, אתה רואה שהרובוט ככה... ככה עוקב אחריו, וכשהוא צולל למטה, יד של הרובוט נשלחת. תופסת שנייה אחרי איפה שהזנב של קלו היה, הוא יורד לכיוון הכובע שלו, אתה רואה את הנור, מנסה להגן על הראש שלו, ואתה נשבע, נכון, שבע שקלו עבר שם, ולפני שהוא הצליח לשים את הידיים על הראש, ותפס את הכובע, אבל כשהוא יוצא משם, אין לו כלום בידיים, ברגליים. אני כזה, קלו, באמת, אני כאילו בא כזה, קלו, באמת! תרסן את החיה שלך! אני מצטער, ואני מעלים את קלו, ואני כזה, אני ממש מצטער, לפעמים יש לו קטעים מוזרים עם כובעים של אנשים. בכל מקרה, לפני שהיה לנו... נראה לי שהוא אשליה. בכל מקרה, לפני שהיה לנו את העניין הזה, תגיד לי, כל הכבשים האלה... הרובוט בא ונעמד כאן כזה, צ'יק. האם הוא נעמד ככה, האם הוא אסם... ואלן כן שיר אקטיבית מתנגדת, הוא ידחוף אותה בעדינות קצת אחורה. ערן? כן. האם ראינו שזוקס עשה משהו שיגרום לרובוט לעשות את זה? או שהוא פשוט עשה את זה כאילו בצורה מחשבתית או משהו? לא נראה שהוא אמר או כיוון אותו איכשהו. אוקיי. אם זה כן, אם הוא כן עשה את זה, זה כנראה היה טלפתי. אוקיי, בכל מקרה בדיוק כמו שבאתי להגיד לו זה... תגיד לי, הרובוט הזה והכבישים האלה נראים מאוד מרשימים, אתה יצרת אותם? הייתה לי יד ביצירה שלהם, בוא נגיד זה ככה.
אני אוהב ליצור כל מיני דברים בעצמי, אני אשמח אם יש לך, ואם זה לא בקשה גדולה מדי, אני מאוד מתעניין בצורה שעשית את זה. מה בדיוק הטכניקה שלך, אם אפשר לשאול? או, זה כבר דיון ליום אחר. אם אתה רוצה לבוא אליי וללמוד, יש לי פה מקום, אבל אני לא יכול להסביר לך את זה הרגע לך. אני, לצערי אני לא אוכל להישאר כאן וללמוד, יש לי עסקים אחרים, אולי יש לך אבל איזשהם סכמות, דוגמאות, טיוטות שאפשר אולי להסתכל וללמוד מהם? זה מורכב יותר מזה. אפשר ללכת לשמוע מוזיקה בקופסה שלך בזמן שאתם מדברים כי משעמם לי? אני מעדיף שתשמרו מרחק קצת. לא רוצה עוד תקריות מצערות. אני שוב ממש מצטער. יש לה אינשוף הזה קטעים לפעמים, כובעים. אוקיי, אלון תגלגל לעברוס אינטליג'נס צ'ק. הכובע שלו אשלייתי או הוא אשלייתי? הכובע לפחות, אבל אני מניח שגם הוא. ערן, אפשר אשליות? אני יודע שאם אתה עושה אקשן להתרכז, אתה יכול לנסות להבין האם זה אשליה או לא, נכון? לכן ביקשתי מאוורוס, אינטליג'נס צ'ק. אינבסטיגיישן זה בדרך כלל, לא? אינבסטיגיישן קרוב אשליות קרועות, ספציפית. לא פה. אתה יכול גם אם אתה רוצה. זאת אומרת, אני מניח שאוורוס אמר בקשר המוחי, הוא... אמרתי, הוא אמר אשליה. זה ככה בקשר, אמרתי הוא אשליה. אז אפשר גם? כן. גיידנס. אתה מטיל קסם מולו? כן, אתה מטיל קסם מולו? הוא מברך את מורדין. אני פשוט מברך, אני אומר, בשם מורדין, אני רוצה קודם כל להתנצל על כל הבלגן שקרה כאן, אני אומר, ואני מטיל קסם ככה, תוך כדי של גיידנס, כי... גלגל דיספשן. יאללה, זה הזמן להסטרים טבעי. אומייגאד. תקשיב, אתה לא משקר בזה שאתה מבקש עזרה ממורדין, מבקש משהו ממורדין, אתה משקר במה אתה מבקש ממנו. אז אתה יודע מה? אתה מוזמן לגלגל עוד פעם. מה, ביתרון? כן. אוקיי, אז אני אזרוק עוד אחד. Because you're not lying, you're fudging. סוג של, כן. כן, יש לך בונוסים נוראים. אז... ברגע שאתה מתחיל ככה להטיל את הלחש, הטיליון שלך זוהר וזוג סבר, אני לא יודע מה שעושה, תפסיק את זה, והרובוט מסתכל עליך ופשוט מוריד את היד ושם את היד שלו על הטיליון שלך, על הידיים שלך, פשוט תופס את שניהם בבת אחת ומוריד אותם למטה. תעיף את הדבר הזה ממני, אני אומר לפני שאני אהפוך אותו לפחית שימורים... מרוסקת. תפסיקו עם קסמים לא מבוקשים פה אצלי בבית. בסך הכל... רגע, מה זה פחית שימורים? זה לא משנה. בכל מקרה, העניין הוא שאני לא אוהב שהדבר הזה מתקרב אליי, ובסך הכל זו ברכה כהנים רגילה לגמרי, אין לך מה לדאוג. אני אומר, ואני אזרוק אינטליג'נט בלי גיידן. אוקיי, wish me luck. אינטליג'נט. גם מדהים מאחסנים אוכל בפחיות מתכת. כן, איך אתם חושבים שאנחנו... סטרייט אינטליג'נט? כן. אוי, לא. 18. וואו. זה עם מינוס אחד. אתם רוצים שאני אנסה לבטל את הלחש שלו בלי שהוא שם לב שאני מתי ללחש? אתם רואים... בינתיים לא, בינתיים לא, בואו נחליט איך אנחנו מטפלים בזה. זהו, מבחינת הצופים מה שקורה זה... אנחנו רואים את קלו מנסה לתפוס את הכובע, כל צופה עם עין חדה רואה שהוא תפס משהו, אבל כשהוא חוזר הוא מחזיק כלום והזוקס עדיין עם כובע על הראש שלו. ואז אנחנו רואים ככה את אוורוס מסתכל על כולם ואנחנו שומעים את זה בוויס אובר, יש פה אשליה. ואז אוורוס מצמצם את העיניים שלו ומנסה להתמקד, ושיר מצמצם את העיניים שלו ומנסה להתמקד, ואנחנו לא רואים שום דבר שונה. ואז רגנר גם ככה מנסה לראות דרך, ואז הוא קולט שכל הנום הזה, it's the wrong way, אתה מסוגל לרגע של מיקוד לראות דרכו. והוא לא קיים כאן. You discern the illusion. פיין, אז אני פשוט אומר, כל הנום הזה הוא אשליה, הוא לא באמת, הוא לא כאן.
ניחשתי, אבל... ניחשתי, אבל כן, אוקיי. אתם רוצים שאני אקח את זה? אז הוא שובר את הרברי, את הפלשבק הזה, אז מאוד אפשר לעזור לכם. כן, זה שהוא פיזית לא פה לא הופך אותו לא להיות פה? אובייסלי הוא אינטליגנטי? מישהו ראה את הדוויזל אוף אוז לאחרונה, כן. מה אתם חושבים יש מהדלת מצד שמאל? אז דוקס, בוא תדבר עם החברה שלך שבאה עד לכאן מה... משרום פורס שינדל... שנטררה, בואי כבר, אנחנו נזרוק פה. כן, אתה מסתכלת מאחורי הפינה. היי. או, שלום. הבנתי שדברים לא טובים קרו ליער שלך. וזה כמובן, כן, ההופגודים שרפו את הכל, הרגו את כולם. תגיד, אתה יודע מה הם רוצים ממך? אני יכול לשער? אתה רוצה לספר לנו? את ההמצאות שלי, וככה מצביע על הרובוט הגדול ועל הקרבי מתכת. אתה בטוח? הם רק דיברו על טבעת. ואז דברים שאתה אומר את טבעת, אז ככה הוא מגניב מבט למטה, ואת כל זה, יש לו באמת... תן לי לראות את התיאור המדויק של זה. איפה אתה, רגנר? הוא לא פה! אתה בעד קו אשליה? רגנר! כן, יש לו... יש לו טבעת כסופה שנראית קצת, או אפילו קצת מבריקה על האצבע האמצעית של יד ימין. רגנר, האם זו קו אשליה? איפה רגנר? רגנר לא פה! הרגנר יוכל לומר! המחשבה של רגנר לא איתן. רגנר איזה. אוקיי, חבר'ה, רגע. דיון שנייה במחשבה. מה הגישה שלנו? הוא לא אלים, הוא לא בעייתי. האם הוא רוצה, לסחור אותנו? לטפל ב... שחר, אנחנו שואלים, רגנר רואה גם את הטבעת בתור אשליה או לא? אני מניח שכולו. כולו. כן. כן, כולו היה אשליה. שיר, תנסה אולי לבקש שיסחור אותנו לטפל בבעיה הזאת. אוקיי, אני רציתי לשאול אותו עוד כמה דברים על הדרך של היצירה. אוקיי, אז שנייה, אתה תדון איתו, אז גם אחרי הדיון של רגלר איתו ואחרי העניין של הסחירה, הייתי רוצה לשאול אותו למה הוא משקר לנו ולא נפגש איתנו באמת. אבל אחרי זה, לשמור את זה לסוף. אולי לשלב השני? שנייה, רגע, מידנייט, למה את עושה לנו פינג בראש? מה את רוצה לומר? מידנייט מגיע לאט לאט לרובוט ועושה לו כאן. והוא כזה... פשוט מסתכל עליך. הוא באמת, הוא מעיף בך מבט קטן ואז חוזר ככה כמו סיילון לזרוק ימינה שמאלה על כולם. תגיד, הרובוט שלך עמיד לגסם כמו חלק מהרובוטים הקטנים, הרובוט הגדול הזה? יש בו יכולות מעניינות, מיוחדות. הוא ככה, הוא תמיד הוא ככה תופח על הצד שלו, ובאמת יש נשמע קול של כאילו יד תופחת על מתכת, והוא אומר, רקס הוא לא סתם שומר, הוא המצאה מיוחדת, הוא ייחודי. רקס? כן, רקס. מה הופך אותו לכל כך ייחודי? אני בניתי אותו. אני מניח שיש כאן שילוב של קסם ביחד עם עבודת ברזל, נכון? כמובן. זה, אני מוצא זה מאוד מעניין. איך אתה בעצם מקשר אותם? יש לך, אני מניח, איזשהו סוג של מקור אנרגיה. אני אומר, ואני בודק את הרובוט כזה ככה. גלגל אינבסטיגיישן, איזה טול פרופישנסי יש לך? אוקיי. רגע, איזה טול פרופישנסי יש לי? יש לי בלק סמית טולס, מייסון טולס, קארטוגרף טולס. אתה יכול לגלגל סמית טולס עם אינטליג'נס. אוקיי, אז כרגע לא הגדרתי את זה, אני אגלגל את זה פשוט. כל דבר שהוא אינטליג'נס ופרופישנסי. אוקיי. ערן, יש דמיון יצירתי בין
ג'קס הזה להכבישים, או זה שני יוצרים שונים? יש לכל יוצר סוג של שפה, סוג של... I'll get an investigation. אני חושב ש... אוקיי, בוא נראה אם זה יעשה את זה. אני חושב שזה לא יגלגל טוב. אוקיי. כי זה בכוונה אחד הדברים הסודיים. אתה מסתכל על שניהם, אתה ככה בוחן, אתה רואה שהם נראים כאילו עושים פחות או יותר מאותם חומרים. אכן יש שם הרבה מבנים דומים, אתה רואה, אתה יכול לראות את הדמיון בין הרגליים הקדמיות של העכביש לידיים של הרובוט. ואני חושב שגם אתה וגם מידנאי וגם רגנאי יכולים לשים לב ששניהם פועמים באיזושהי אנרגיה פנימית, ואתה מסתכל על היצור הזה מקרוב, אתה רואה שבאמת בקושי אפשר לראות דרך החיבורים בשריון שלו, משהו בתוך החזה שלו כזה זוהר מאנרגיה. אז אני אגיד לך מה, פשוט אני מאוד מאוד מתעניין כאן בתחום, אבל אני לא יכול להישאר כאן עכשיו שנים וללמוד אצלך, אז השאלה היא איך אתה, איך מישהו כמוני שהוא מתעסק בנפחות יכול לנסות וללמוד את זה תוך כדי המסע. אם יש לך איזושהי אפשרות, אני מאוד אעריך את זה, וזה יקנה לך לא מעט נקודות אצלנו. אני לא יודע עוד להגיד לך, לקח לי כמה שנים לבנות את הדבר הזה. הוא מאוד מיוחד, הוא מיועד למטרה מאוד מיוחדת. והוא מגניב מבט לכיוון צפון לשנטרלה, אבל אולי יש איזה משהו שאנחנו יכולים לעשות אחד בשביל השני. באמת, אני אולי מתבודד פה, אבל אני לא חסר רגישות לחלוטין, והמייקונידים מאוד עזרו לי בעבר. אני לא אוהב את מה שהטרוגולינים עשו להם. האם אתם יכולים פשוט לסלק אותם מכאן? לשכנע אותם? זאת אומרת, לא באמת אכפת לי איך, זה לא חייב להיות. אתם יכולים להסתכל על סוקרת רגנר מכף רגל עד הראש. הוא כנראה הכי משוריון פה מכולכם. הוא... זאת אומרת, לאבריל יש איזה שמונה נשקים תלויים על הגב, ורגנר משוריון כל כך. אז לא חייב לנקוט בדרכים אלימות, אבל אני פשוט רוצה שהם... ילכו ולא יחזרו, שלא הפריעו לי ולמקונידים. יש לך עזרה שאתה יכול לספק לנו? הוא מסתכל למעלה על הרובוט. אנחנו גם נשמח לדברים שיוכלו לעזור לנו גם בהמשך, אם אתה לא רוצה לשלוח איתנו את רקספו, אחרי הכל נראה לי מאוד חשוב בשביל לשמור עליך בטוח. תן לו חפצים שנוכל להשתמש ולקחת גם, או משהו שיקועי, כל מיני שטויות שבנית, שיכולו לעזור. מה הוא אמר שתוקף אותו רנטרוג? אתה יודע איך אנחנו ההרפתקנים. כן. שנייה. מה הוא אמר שתוקף אותו רנטרוג? הוא אמר שההופגולבנים מציקים לו. ושחר, אני רק רוצה להזכיר לך, השבט שלך, באטלהמר, מפורסם בכך שהוא יצר חפצי קסם מאוד מאוד חזקים ורציניים בעולם. יש לו... והרג הרבה אופגובלינים וגובלינים. אין. אלו, כן יש לשבט שלך כספת מלאה בחפצי קסם חזקים שהשבט בלה. הוא אומר... זה לא משנה, אתה יודעת איך הוא עושה את זה. אני מחזיק פה קצת כסף, אתה יודע, למקרה וצריך לשאת ולתת. אם מישהו מכם מהסוג שאוהב למצוא... קסמים ולהעתיק אותם ולשמור אותם, אז אולי אנחנו יכולים לעשות החלפה שם. או, זה משהו שאבורוס כזה מתקדם, זה משהו ש... אני חושב שכקבוצה אנחנו מאוד נעריך. כן, אנחנו נעריך את זה שאתה תעתיק את הקסמים ורגנר ידבר איתו על נפחים של דברים קסומים. ואז אומר, ואני מניח שהפטרול הצפוני כבר לא נחוץ, אם אתם הולכים לטפל ברוב גלודלים, אתם יכולים לקחת אותם אתכם? לא, הם נתקלו בנו. והאוב גובלינים גם הכווינו חוליה לכיוון הרובוט הענק עם התותחים שחיסלו אותו. כן, אני לא ממש אוהב אותו. מה המטרה שלו?
מה? מה המטרה שלו? הוא סוג של אבן בוחן, טרובריאן בנה אותו, אני לא הייתי שומע בזה, אני לא את הרען שלו. הוא השתמש פה כדי לבדוק כל מיני יצירות שלו. הוא מסתכל לאחור לצדדים בדאגה לכיוון הקרבים האלו. חלק מהחברים שלי נפטרו שם בנסיבות מחמירות. מה המצב של טרובריאן עכשיו? אמרת שהוא לא במצב להיות פה. כן, ניסיתי לשלוח לו מסר לפני כמה שנים, ומה שמעתי חזרה זה קרקושים וצרחות, אז לא ניסיתי מאז. איפה הוא אמור להיות? כי היה לנו התקלויות לא כל כך נעימות עם חבריו לכיתה? אני לא יודע. חבריו לכיתה. מינת עוברת בין הרגליים של הרובוט, פשוט כמו חתול כזה, ומגיע לפה. כן, זה בהחלט עוקב, ואתה רואה שזוקס לוקח קצת לאחור. מה את עושה? אז אתה בערך כמוני. מה זאת אומרת? אתה יציר, או יצור, כאילו הראש שלו עשה אז כאילו, או יצור קסם שאדון שלו שכח שהוא קיים. לא, לא נכון, אני זוק סקלים, זה מה שהמלא שלו. אני מידנייט, אני הפמיליאר של מדגוט. כן, אומר, אני זוק קלמה שם, אני פתקן ידוע, רק החלטתי להשתכן פה. יואל, תחזור על מה שאמרת, לא שמעו אותך טוב. מידנייט מסתכלת, אני מידנייט, אני הפמיליאר של מדגוט. וואלה. הוא גם ככה... מצהירה את העיניים כאן, כן. מה את עושה כאן? הוא גם נעלם, ואם אתה מסתכל שלי איתו יש צעקות וכל מיני כאלה, אז החלטתי ללכת לטייל. אז ככה, הוא ככה משלב את העיניים ככה מהנהם ורואה שם... רבי השפים, אה? אף אחד לא סבבה לגמרי. אם אתה לא נקרומנסר. מידנייט מסתכלת עליו, שאברוס יהיה בן 300 לדבר. זהו, גם זוג סתכל עליו, בן כמה אתה? יש לדעת עם אלפים. 203? בוא נדבר עוד 200-300 פעם בשנה. נשלח לך הודעה. למה הגובלינים בכלל רבים איתך? זה שאלה מעניינת, זאת אומרת, יש פה כמה אוצרות שאני אספתי. לא, הם רוצים רק את הטבעת שלך. וגם ככה מחווה לכיוון רקס, זאת אומרת, יצירה מיוחדת במינה. הם רוצים רק את הטבעת שלך, למה הם כל כך רוצים אותה? אולי נוכל לפתור את הבעיה מהשורש שלה. לא יודע, זאת אומרת, תן טבעת שמצאתי. אינסייד צ'ק. גלגל אינסייד. אינסייד? אני גם רוצה לשאול אותו לגבי התולעת המאוד נחמדה. אם הוא בנה אותה. לא, הוא כבר אמר שהוא לא. לא, הוא אמר על הרובוט, לא על התולעת. דיברתי על הרובוט, לא על התולעת. רגע, אמרת קודם התולעת, תתכוון, מה השאלה בדיוק? האם הוא בנה את התולעת הענקית שחופרת? לא, זה גם היה טרובריאן. מה המטרה שלה? לשמור על הקומה. אוקיי. יש דרך לנטרל אותה, או לדאוג שהיא לא תתקוף אותנו? רגע, מה שרגנר קולט ממנו זה שזה גם, פשוט קשה מאוד לקרוא אותו, הוא זז בצורה מאוד שיטתית, וכשהוא אומר, אני לא יודע למה הם רוצים לטבעת, הוא לא משדר לך שום דבר בסד אופן. לנטרל אותה, לא ממש, היא סוג של... זו אולי קצת השוואה גסה, אבל היא כמו הסקלדר, רק פחות מוכוון. אין סקלדר? אברוס. R50. אוקיי. ולגבי שאר היצירות שלך יש דרך... אוקיי, ולגבי שאר היצירות שלך יש דרך... לדאוג שהם פחות יהיו תוקפנים כלפינו, שנסתובב בקומה? אל תתקרבו לקשת המרכזית. אם לא תתקרבו אליהם, אז הקשתות המרחפות לא יציקו לכם.
ואני יכול שהסקאלה דר לא תקיפו אתכם? כל עוד התוצאות? אוקיי, מה זה הקושת המרכזית רק? איפה הגעתם מכל הרוחות? מקומה למעלה. אז ככה, הוא ככה, הוא מצביע לכיוון הדלת הזאת, אבל הכניסה היא משם, וגם הקשת שם. לא ראיתם את הקשת העצומה? ראינו, מה זה בכלל? כאילו אני ראיתי, הם לא רואים כל כך רחוק בחושך. זה פרויקט גדול שלי. זה מסובך להסביר. אני חושב שיש כאן הרבה, אני חושב שיש כאן הרבה אנשים חכמים, אתה יכול לנסות אותנו. מי את מוזמנת לגלגל אינסייט? מעניין המטרות שלך. הוא בכוונה מנסה להסתיר מה זה, הוא מעדיף שלא להגיד, אבל זה כל מה שמסגל לקלוט. בוא נגיד שפחות או לכל יוצר, אני בכלל מחווה לכיוון רגנן, בטוח שאתה יכול להבין אותי, יש איזשהו מגנום אופס, איזשהו משהו שהוא מנסה לבנות, אז זה הפרויקט שלי. אתה לא תהרוס פה במקרה את האזור עם הפרויקט, נכון? לא, לא, אין שום סיבה, אין שום כוונה לעשות דבר כזה. אינסייט צ'ק, היא אומרת בצ'אט הטלפתי, היא לא סומכת על עצמה לקלוט דברים. אוקיי. צ'ק כבר. אם אתה תובע דומיניאן רק על הבית או על כל האזור? רגע, זה אברוס ושיר. רגע, נזרוק אינסייט. וג'יינט היינה גם. גם ג'יינט היינה. טוב, ברור שג'יינט היינה גם, גם הוא עושה אינסייט. הוא מנסה להבין מה קורה פה. זה הכי משעשע, כי אם פלאדין ראונד זה כן פועל, כי הם אינטליגנטים. הוא לא נראה כאילו מנסה להטעות, אבל הוא כן נראה כאילו מנסה באמת לשמור על הסודות שלו. אתה בטוח שזה לא יפגע בממלכה פה של איזה מילה פרויקט? אני לא תובע שלטון על שום דבר, אני פשוט, זה הבית שלי, ושם אני בונה משהו חשוב, ואני לא אוהב שיצורים חסרי חזון מגיעים משום מקום ולנסות להרוס לי את התוכניות. ערן, האינסייט שזרקתי עכשיו זה היה עם פלוס 8 או פלוס 7? פלוס 7. אז הסטון אוף גוד לק לא מוגדר אתו. תזכיר לי אחר כך. אז הצעה שלי ידידותית זה תעביר את הדלת החדשה למסדרון, כי השער הוא בתוך הדומיין של הבית שלך ואתה לא יכול לתבוע בעלות עליו. ואנחנו נצא וניכנס כל הזמן מפה, אז הצעה שלי שפשוט תעביר דלת, מקום. זה כל מה שיש בחדר אם אתה לא רוצה שמשהו אחר ייקח אותו. אבל הגירית שלי שם, והכספת שלי שם. כן, הגירית שלך מאוד מאוד חמודה, אם אתה רוצה, הגירית יכולה לזוץ לבד. ואז ככה, אתה רואה שהוא, ואני חושב אולי רגע כל הזה הכי טוב, וגם מידנייט, שהוא... זה משהו שהוא סוג של, זה נראה כאילו סוג של הצגה שהוא אומר גם המיטה שלי שם והשירותים שלי שם. כן, אתה לא באמת ישן שם. אז מה את מדברת? כמו שאני ישן שם, שם המיטה שלי. תפסיקי לשטויות, בוא נמשיך לדבר בינתיים על הדברים החשובים. אם אתה צריך עזרה להזיז את הכספת, נעזור לך להזיז את הכספת, אבל אתה צריך לוותר על החדר. למה? כי השאר הוא בבעלות הכלל, אז בעצם האזור של השער וכל הנתיבים החוצה ממנו הם עניין ציבורי. רגע, אם השער הוא שייך לכולם, אז אתם גם בסדר מחבר לכיוון אבריל, שהמלכה בסדר עם זה שכל אחד יבוא וישתמש בשערים בקומה שלה, או אני בטוח, זאת אומרת, אני יודע שלמדגות יש גם כמה שערים בטירה שלו. רגע, חבר'ה. אני רוצה להגיד לכם משהו. רגנר פשוט אומר לכם במחשבה, אני לא יודע אם זו הבעיה שלכם או לא, אבל אם זו הבעיה שלכם, אתם יודעים שאתם יכולים פשוט לסגור רק את החדר עם השער ואת הדלת שיצרתי, ברמה העקרונית. כן, אבל... תן לו לנהל את הדיון, תן למידה לנהל את הדיון שלה. מי נהל את הדיון שלה?
שור. הנקודה שאתה לא רוצה לטבוע שטח ציבורי, מלאכים וקוסמים גדולים כן טובעים את השטח הזה, אז ברגע שאמרת שאתה לא רוצה לטבוע שטח ציבורי, אז ויתרת עליו? לא, אני אמרתי שאני לא תובע שליטה על הקומה הזאת, רק זה הבית שלי, שם אני בונה משהו. כן, וכמו שהמלכה אמרה, היא תשמח לשבת איתך ולדון איתך על הדרישות שלך בתור קוסם חזק שקיים בשטח הממלכה ולעשות איתך את ההסכמים, אבל זה שער לבית שלה בערך. אתה יודע, אתה צריך, והיא מלכה, אז הבית שלה, הוא, יש לו הרבה עבודה, וכמו שהחתולה אומרת, תצטרכו לצאת ולהיכנס ולעבור, כי היא מלכה, אז עושים הרבה דברים כאלה מלכים. אתם לא יכולים למצוא מקום אחר לעבור בו? אולי. זאת אומרת, זה כמו ש... זה כמו שאנחנו היינו גרים אחד עד השני, וזה הדלת בין הבתים שלנו. בוא נתחיל עם... אם אנחנו צצים, אנחנו פשוט נצוץ לך בבית, אוקיי? בית, אתה לא באמת משתמש בחדר הזה. רק אל תעשו זה באמצע הלילה? אוקיי, אבל אתה לא באמת משתמש בחדר. אני כן משתמש בחדר הזה, שם אני גם מכין אוכל. אוקיי. שאלה בשבילך, אם תרשה לי, מה השנה בדיוק? קצת איבדתי ספירה, אין בדיוק אור וחושך פה, אי אפשר לעקוב אחרי הדברים. אז איך אנחנו יכולים לא לבוא באמצע הלילה? זאת אומרת, אני יודע מתי אני הולך לישון. אבל אנחנו לא. עדיין, איך אתה יודע שהשעות שלך לא יתהפכו ואנחנו עובדים פה בלילה ואתה עומד ביום? מה השעה עכשיו? זור 12 בצהריים? זה מה שחשבתי, כמובן. רגע, אבל מה השנה אצלך? אתה יודע מה השנה בערך? לא. חודש, יום, שום דבר? כמה אתה? מתי פעם אחרונה חגגת יום הולדת? כן, בדיוק, מתי חגגת יום הולדת? כמו שאמרת, אני פה לבד כבר הרבה זמן, בלי באמת שום סיבה לעקוב אחרי זמן. אתה יכול לזרוק, להגיד לנו באיזה שנה אתה חושב שאתה נמצא? אין לי רגע לעשות את זה. Dungeon Midnight Miami, פשוט תגיד לי תשובה. בואו כבר נפתח לו את העובדה שהוא... הוא אומר... רגע, אני רוצה להבין איפה עוד משהו. 1499? 1499? 1499? איפה הפאקינג... איפה זה? רגע. הוא 7 שנים בעתיד, יואל. כן. טוב, זה לפחות הוא לא אמר 1200 או 1100. אוקיי. אתה רואה שהוא ככה בוחן אתכם בניסיון לראות כמה טוב הוא קלה. אוקיי. אני אשאל עוד משהו. קטן. איפה הירידה לקומה הבאה? הוא פשוט מצביע לכיוון... שנייה, אתם בטוח שאני אומר נכון? דרום מערב. גם, אבל בואו נקווה. כאילו, זה כנראה קרוב לאיפה שההופ גובלינים. שיט, איפה זה היה? רגע, אני לא רואה את זה. זה אמור להיות איפשהו כאן, ערן. כן, כאילו, הנקודה שזה קרוב להופ גובלינים, הם רוצים לשמור שם על הדברים שלהם. כן, מצאתי. הוא מצביע לכיוון כללי דרום, שם איפשהו אני חושב. אוקיי. אמרת שמצאת את הטבעת הזאת, נכון? כן. אני לא מניח על זה שפשוט תהיה לך בעיה להיפרד מהטבעת הזאת בתמורה לזה שהאום גובלינים יעזבו אותך בשקט. לא, היא קצת חשובה לי. אני מעדיף שלא. אני מסתכלת על הגמת. אני עדיין רוצה לשבור להם את הפרצוף. אבל אמרנו... אני בעד לשבור את הפרצוף שלהם, ואתה עושה ככה. ושניים מהכבישים מגיעים לפה. אבל מידנייט, אם זה מה שעושים, אסור שיישאר שם אפילו אחד חי כדי שהם לא ייכסו עלינו למטה כשאני ארצה לקנות מהם כלב מלחמה. כן. אסור להשאיר אף אחד חי שידווח. לעזור.
אנחנו מאוד אוהבים לעזור. כמו שאמרנו, סאו מתן, אנחנו רוצים להיות חברים. אוקיי, דבר ראשון, אתם קצת בוטים, אז נגיד לכם את זה, ניתן לכם מצב בחינם. אני כמובן אשמח לארח אתכם פה אם אתם רוצים, אמרתי כבר אולי קצת יותר מדי. דרך אגב, מישהו אמר לו מה השנה המדויקת? לא. או ביקר אותו על מה שהוא אמר? זה לא, שיר בחקה לראות אם מידנייט רוצה להמשיך עם התחום הזה לפני שהיא אומרת למה השנה. אז אומר, כמו שבא אמרתי, אני כבר הרבה זמן לבד. פחות או יותר החברים היחידים שלי זה המייקונידים, שכמה שאמרו כבר רובם לא קיימים. והוא ככה, אנחנו רואים מין קלוס-אפ על הפרצוף של מייקוניד, שעד כמה שאפשר לראות, אין להם באמת פה. הם לא באמת מדברים, אז כאן מצביע להם, הם לא בני שיחה ככה טובים, אני אשמח אם אתם רוצים לבוא לבקר, להגיד לי מה קורה בחוץ, אולי להביא דברים מעניינים שנוכל ללמוד ביחד, אני מאוד אוהב ללמוד דברים חדשים, וזהו, כל מה שאני עושה זה פשוט שלא יציקו לי. אוף גיים לחלוטין, יש למישהו התנגדות אם אני שובר לו את הסיפור שהוא אשליה? אני רוצה לשבור לו את זה. אבל אנחנו מחכים לראות. אבל לא בצורה תוקפנית. שהוא לא ירגיש מאוים. אלון, אתה רוצה עוד משהו לפני שאני לוקח את השיחה הזאת דאונהיל? רגע, טוב, מיקום. זה עוד משהו חשוב שאנחנו צריכים לדעת על האזור. תגיד, אתה יכול לשלוח אחרי שנסתיים מהרוב גובלינים? ממש ליצור איזה עמדת שמירה עם יצורים שישמרו על המיקנוידים כדי שהם לא יותקפו שוב? אני אשלח כמה סקלדר ברגע שאני אוכל. אוקיי. הנה, ראית שם דרלה? אמרתי לך שגם יעזור לשמור עלייך בטוחה בעתיד. אוקיי, אז אין לך שום דבר שאתה רוצה... רגע, חבר'ה, אין עוד משהו שאנחנו רוצים לדעת? רגע, שנייה. אני מסתכל רגע הצידה על שנטרלה. אני ממש מתנצל אם משהו שאני עשיתי גרם לך לאבד את היער שלך. והוא ככה, הוא מסתכל לכיוון הקו שמאחוריו, ופשוט ככה עם שתי אצבעות, כולל זאת עם הטבעת, פשוט ככה מסתכל על הכביש, מכווין אותו לכיוון שנטרלה, והוא פשוט כזה הולך לשם. קחי אותו, לפחות שיהיה לך, תוכלי לרכב על משהו בדרך חזרה, הוא יישאר שם כדי לעזור לך, לשמור עלייך אם צריך. לא נראה לי אתך להחזיק את כולם. לא, לא, אבל אנחנו, אל תשכחו שאנחנו קודם כל צריך לנקות את ההופ גובלין לפני שהיא עוברת. כן, מומלץ. לא יודע, לא עולה לי עוד משהו חשוב שאנחנו צריכים לדעת על הקומה, חוץ מהמיקום, ואין עוד איזה... אין איזה לור חשוב על הקומה, נכון? מידנייט, אני רק רוצה קודם לומר לו באיזה שנה אנחנו באמת. אוקיי. אוקיי, שיר כזה, רק שתדע, שיר כזה מציעה כזה, דף קטן, אנחנו עכשיו בא, היא מסתכלת, מחפשת, אנחנו ב-14 לקייפרון ב-1492. לא הייתי כזה חוק מטרה. שאלה לי אליך. שאלה לי אליך, בתור יצור תוצר קסם לתוצר קסם אחר. מה אתה יודע, זה לא תוצר קסם. אתה אשליה. בכל מקרה, הדברים כאילו עברה לאוסלר על עודי. פיין, if you want to do it this way, והוא פשוט, באותו רגע, פשוט מתנדף. והרובוט לוקח כמה צעדים לאחור ואתם שומעים קול קצת אחר מהדהד בחדר, בבניין. למה הייתם חייבים להרוס לי את האשליה הזאת? זאת אומרת, נהניתי קצת לשחק את זה. כאילו זה היה כיף וברור, אבל זה היה לא נחמד שאומרים לנו ככה שקר. אבל טוב, אולי, זאת אומרת, לא מפריע לכם ש... זה... אני לא הוא? אני מבין, כאילו... אני פמיליאר מדבר בין... I don't know כמה שנים שנוצר על ידי נטישה של קוסם אחר. אני מבינה אותך. אתה לא אשם.
כל אתה לא בוגד בדוגמה של מלכת המוות, אני בסדר איתך. פשוט, אני בדרך כלל משתמש בזוקס, כי יש להרבה בני תמותה בעיה עם לדבר עם יצור אחר. מה זה היצור הזה? אתה שומע את הקול, אתה פשוט מגיע מכל מקום בחדר. מה אתה באמת, אתה הבניין? My God, we are dealing with God. מה אתה באמת, אתה בניין? כן, אפשר להגיד את זה ככה, אני מעדיף את השם סאם. סאם. ומה אתה סאם, אם אפשר לשאול? זה השם שטרובריאן נתן לי, הוא קרא לי סאם. Structured Assistive Magic. ביקשתי שזה קיצור. אז כן, אז כן, למה? אתה באמת כמוה. לי יש לה גוף, לי אין. אתה כל המבנה הזה? כן. אז רגע, הפרויקט שלך זה להזיז את עצמך? זה אחד הדברים שאני מנסה לעשות. או, מגניב. או. אני מקווה שלא פגענו בך יותר מדי כשפוצצנו את הדלת. זה היה לא נעים, אבל בסדר. לפחות החלפנו אותה. אתם מרגישים את התשומת לב שלו נעה לכיוון רקס. רקס הוא הדרך שלי בכיוון הזה. הוא עדיין לא מוכן. זה רקס כאילו הדבר הזה? כן, רקס זה הגוף שהוא מנסה לבנות. הוא עדיין לא מסוגל לקלוט את כולי. רקס כרגע מתפקד בתור הזרוע ההגנתית, וזוקס נשתמש בתור זרוע הבידור. אני צריך להוסיף לו כמה קישוטים. הוא היה חבר בחברות הפרקנים שעברה פה לפני כמה שנים, והוא היה הכי נחמד ביניהם, אז שמרתי אותו. נחמד לך אם אני אעיף מבט כאן רגע בספרים שיש כאן, כי אני רואה שיש כאן מלא ספרים גם על הרצפה גם על הזה. כן, אין שום בעיה. אוקיי. מה? מסתכל. מה? מי? גמד, אוף. רגע. אם אתה מגדיר את עצמך ליצור עם נשמה? תגדיר לי נשמה. מה זה אומר להיות חי? רקס חי? את חייר? שנתראה לחייר? האם יש לך מחשבה חופשית? אני לא חושב שכן. אז זה אומר ש... I would want to arcana this shit up. אם אני מטיל ריקורנט, אני יכול לשלוף אותו מתוך הבניין לתוך גוף? תגלגל לכאן. אז בגדול, מה שזה נשמה זה דבר כזה מוזר, אם נסע... היא אומרת, זה דבר כזה מוזר שיש בכולם, וזה... ואחרי שאתה מפסיק להתקיים בעולם הזה, אתה נע בתוך זרם ענק של מלא נשמות אחרות למקום שאתה צריך להגיע, ואז משתנה לפי העולם השונה שאתה מסתיים בו בגדול. אני לא חושב שאני אפסיק להתקיים, זאת אומרת, כל עוד הליבה שלי עדיין קיימת. שם, אני הולכת להתחיל לחש, אל תיקח את זה קשה. מה? איזה לחש? איך שריאנקרנית אמור לעבוד, הוא צריך איזושהי... הוא מוטל על יצורים. הוא לחש שבקרון מיוחד דרואיד מקבל את הלחש שלו מהטבע, את הכוח שלו מהטבע, הדבר הזה לא טבעי, הדבר הזה הוא כמה שאפשר להגיד man-made. אז הוא יותר דומה ל-midnight, הוא עוד abomination. זה גם לא reincarnate, זה לא גם על רק מישהו שהוא מת. זהו, וגם הוא לא בדיוק מת. אברוס, הלחש תמר שלך יעבוד עליו? אני לא חושב שאפשר להכניס... אני לא יודע. זה כנראה נגדר ליומנויד גם, הלחש של אברוס, לא? אני חושב שכן, רגע, תן לי לראות. אני לא חושב, זהו, אני גם לא חושב, כאילו, out of character, כי מן הסתם רגנר לא יודע את זה, אתה לא יכול להכניס את כל המבנה הזה לתוך גיגית חמר. רגע. אני לא יודע מה זה הלחש חמר שלך, אבל בבקשה, אל תטיל פה לחשים.
זה יומנויד טו יומנויד. רגע, למה יש בעיה להטיל פה לחשים? המערכת הבטחה, השלוחת הבטחה שלי, לא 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 אוהב את זה. אנחנו פשוט חושבים איך אפשר אולי לשלוף את המהות של סמי הבניין ולשים אותה בגוף. זה מה שאני עובד עליו, זה תהליך. אתה לא שולט על מערכת ההבטחה שלך? לא יודע כמה אתה רגיל לבנות מכונות מורכבות, אבל אני רק חלק ממה שנמצא בתוך הבניין הזה. רקס הוא אחד, יש לי קצת שליטה על מה הוא עושה. הסקלדר הם סוג של שלוחות, יש לי גם קצת שליטה על מה שהם עושים, אבל הרבה דברים רוצים במקביל. אתה כן דבורים. אני כן דבורים? כן, כל אחד ואחד הוא לא עצמאי, אבל קונספט הוא יצור חי, או תן למלים, גם עובד. כן, אני בדרך כלל מקרין את עצמי דרך ווקס, כי אני יותר הצד ה-human facing. רגע, אז יש לך איך לצייד אותנו נגד ההוב גובלינים? מה אתם צריכים? כל מה שיש לך ציוד שיכול לעזור זה שקי, עבדת אולי על ציוד קסום כמו שגם עדים עושים או כמו שקוסמים עושים, מצביע על רגנר, מצביע על... UI או היוזר אינטרפייס. פורט, אתה הולך לתקוף. הם רוצים את הטבעת שלו והטבעת שלו היא אשליה. לא, הטבעת שלו תהיה בתוך הכספת כנראה, אבל... זהו, היא תהיה בתוך הכספת, תהיה פה איפשהו. רגע, כנראה, אז רגע, אז הטבעת יכולה להיות מערכת של שליטה בך או במערכת הגנה? איזה טבעת? הטבעת שההוב גובלינים רוצים, יכול שזה מה שהם חושבים שלי. אתה רואה אותו, אתה יכול לשמוע קצת את הגלגלים, גלגלי שיניים נעים. יכול להיות שהם ראו את זוקס פעם אחת מסמן לסקלדר לעשות משהו, הם חשבו שזה מגיע מהטבעת. יש לי רעיון גאוני. אנחנו יכולים לישון פה הלילה, נכון? שחזרתם את הדלת, אז אני חושב שכן. רגנר, אתה... סם, אתה יכול להחזיר את ה... whatever... ליינט אינטרפייס הזה. אתה מה? אני לא קוסם, אני כהן. לא, לא, היא מדברת לסם. סם, תחזיר את ה... אינטרפייס שלך שנייה, לפה. אז שוב, באמצע החדר כזה... וזוקס מתמצק. תעשה ככה עם היד, תסתכל טוב על הטבעת ותיצור אותה. ייצור העתק. ותשלח איתנו פשוט אחד מהעקרבים ונדגים להם שאנחנו יכולים להשתמש בה כדי לשלוט בו, כאילו לשלוט, ואז נשאיר להם את הטבעת ונלך עם העקרב. או שתשאיר את העקרב אצלהם. השאלה היא האם באמת הטבעת הזאת היא סתם טבעת לקישוט, כי אני מנסה לחשוב, אם הם סתם במקרה ראו את הטבעת הזאת, למה שהם סתם ירצו את זה? אתה אמרת שאולי הם חושבים שטבעת שולטת ברובוטים? רגע, רגע, רגע. שיר אלתה רעיון מאוד מעניין. רגע, הם אמרו לכם למה הם רוצים את הטבעת? לא, הם סתרבו לשתה. אבל שיר אלתה רעיון כרגיל בלי לחשוב עליו יותר מדי. מה אתה אומר לחשוב? אני מופיעה, אני יודעת איך מופיעה, אני חושבת על זה. אם נוכל להכניס אחד מהכבישים שלך לתוך המחנה שלהם כאילו הטבעת שולטת עליו, תוכל לראות מה קורה בתוך הבסיס שלהם. ונוכל גם לשכנע אותם לעבוד בכך לעזוב בכך שנביא להם טבעת מזויפת ונראה להם שזה שולט בכביש. האשליה של זוקס מסתכלת לרגע על רגנר. אתה צריך עזרה בלשכפל בשביל להעתיק את הטבעת הזאת? אני מאמין שאני יכול להסתדר עם זה לבד. שאל אותו אם יש לו פה כבשן או משהו שיהיה לך יותר קל, מה אתה אומר לבד? לא, אין לי כבשן, אבל יש לי את בית מלאכה בדרום. האמת, אני מנסה רגע... אוקיי, you can use your channel divinity. Sure, I can just... אני לא צריך שום כבשן, תנו לי שעה אחת וכמו שעשיתי את הדלת, אני יכול גם לשכפל את זה. אוקיי, כמה מטבעות כ... אתה לא צריך לשלם על זה בצ'אנל דיביניטי שלך, לא משנה. כן, ברמה עקרונית אני יכול להיות עשיר אם אני עושה זה כל יום,
במשך... אני חושב שהאל שלך יפגע בגיל עליך אר לפני שהוא ייתן לך. תקשיב, יש את הרעיון שהפורג' קלריק מקבלים את המתכות בשביל השם דיביניטי מנחות שמביאים למקדש, את האל מחלק, הוא צריך את זה, קח את הגוש זהב הזה, הוא צריך את זה, קח גוש מת... גוש ברזל, הוא צריך גוש פלדה, מעביר את זה. זה גם לא קונסיומד, אבל העניין הזה זה אפילו לא קונסיומד, אלם זה... אני יודע, זה מה שאני אומר, זה כאילו האל בעצמו לוקח מנחות למקדשים של מורדים, ומעביר את זה לפורג' קלריקס, כדי שייצרו דברים שהם צריכים. אז כאילו, להתעלל בזה זה די נחמד. לגמרי, אוקיי, בכל מקרה. בכל מקרה, אני יכול... אגב, אם מישהו שואל איך נראה החוזה של אבריל, ככה. על מראה, וואו. מה? זה קצת. כן, רק שזה בלי המסגרת המסולסלת הזאת, זה פשוט נראה כמו ריבוע מתכת כזה, סוג של פלאק כזה שאפשר לשים על הקיר. לא השקעת במסגרת. או, אני מצטער, אני... היית צריכה לציין מראש. בכל מקרה, שתהיה לעברי פה המלאכה, רגנר, אברוס, ותשמחו... Everyone זה קריטי. רגע, בוא, תן לי רגע להסתכל קצת על הספרים. רגע, אז אתה לא... הספרים האלה הם פשוט אפשר לקחת אותם, זה ישנה לך? הם לא ממש עוזרים לי, אני לא מצריך אותם. מה זה הספרים האלה, רן, אם אנחנו בודקים אותם? גלגל קוף 10. שור. אני יכולה בבקשה להשתמש בקופסת מוזיקה? למה? כדי לשמוע את המוזיקה. טוב. זה הראשון. וזה השני. אתה לא יודע, אתה לא יודע מה עלה בגורלו של זוקס, נכון? כמה שאני יודע הוא נהרג. איפה? לא יודע. לא פתקנים, באים והולכים. זה לפני כמה שנים, הוא ירד למטה. אני מניח שהם לא שרדו. ירד, אפשר לחפש ספר ספציפי? מה אתה מחפש? דברים שקשורים לחישול, להכנת של הרובוטים האלה, מתכות, אני מניח שאם המחשב, אם היצור הזה יודע להכין את הדברים האלה, כנראה ידע זה רשום איפשהו. מכניקה ורובוטיקה. מאחורי כל תוכנה יש קוד. מכניקה ורובוטיקה, זה להרים לוגים. אני מחפש את הסורס קוד, סבבה, אני מחפש את הסורס קוד. למה, אתה יכול להוסיף את השתי ספרים האלה אצלנו? בבור, כן. כן. אני מרגיש... זה שנעול על ידי קסם הוא מוזר לי, אבל אני רוצה לבדוק אותו, אבל אני חושב שזה סתם. פשוט נעול על ידי קסם. בקשר למה שאת הבאת עושה, אתם מנחשים שהיא שולטת במפלצות, או שאתם... אנחנו מנחשים שזה מה שההופגובלינים מאמינים. כן, אנחנו ממציאים נרטיב שהגובלים יבלעו אותו. ואולי הם יודעים מה זה עושה באמת? אנחנו לא נצליח לעבוד עליהם? אז אולי נלך לומר להם שיש לנו את הטבעת ואנחנו יכולים לתת להם אותה רק אם יספרו לנו מה זה באמת? שהטבעת נמצאת במישור אחר כיס של הקוסם, שזה די הגיוני, כי יש לו מישור כיס. אבל סם לא אמר לנו שהוא לא יודע מה הטבעת עושה או שהיא לא עושה שום דבר או שהוא... נכון, אבל הרוב גם הם חושבים שהיא עושה משהו, זה למה הם פה. אפשר גם להביא להם את הבאץ' ולומר להם שהיא לא שם כלום ושהם סתם בזבזנו את הזמן. חיילים. כן. או פשוט אפשר להגיד להם שזו הטבעת. אף אחד מהם לא מטיל קסמים הרי, לא? כן, להביא להם את הטבעת, נגיד להם, בזבזנו סתם את הזמן שלנו, הטבעת שלכם לא עושה כלום, זה סתם חתיכת מתכת, קחו אותה, לא אכפת לנו. ואם תפגעו ביער של הפטריות שוב, אנחנו נוריד אתכם להפקה. אני רוצה כבר להוריד להם אהקה. שנייה, אוקיי, אז רגע אחד. אתה לשבור את השוברת. אוקיי, רגע אחד, אז אם אנחנו מראש הולכים להילחם איתם, למה שאני עכשיו אזייף את הטבעת הזאת וסתם מבזבז משאבים על זה? אני רוצה להגיע למחנה שלהם ולקנות מהם כלב מלחמה.
אוקיי, אני לא יודע מה האובססיה שלך עם הכלב מלחמה, כבר ראיתי שיש לך כלב ויש לכם... היא רוצה כלב, היא פשוט רוצה כלב. אם היא יכלה לאמץ את התולעת הענקית, גם היא הייתה מאמצת אותה. אבל התולעת הענקית היא רובוט. אם הייתה תולעת לא רובוט, אז כן. שיר, משהו נשבר איפשהו ברחבת הגליטון, מישהו נתן לך מכה רצינית בראש כנראה. זה לא לחמת רצית לאמץ? אני לא רציתי לאמץ כלום, אני רוצה לשבור אותם. מה, את היצורים האלה אוכלים מתכת? כן. כן, אבל הם אוכלים מתכת. אוקיי, חכו רגע. קודם כל, ערן, האם יש שם איזה ספר שקשור לייצור של הדברים האלה? לא, זה פשוט דברים איזוטריים כאלו ואחרים. סבבה, אוקיי, אז בכל מקרה, קודם כל בואו נחליט מה אנחנו רוצים לעשות איתם לפני שאני אתחיל לשכפל את הטבעת הזאת. כי אם אנחנו משכפלים את הטבעת, זה אומר אנחנו רוצים פשוט לעבוד עליהם, ששגנו את הטבעת, לקחת מהם את הזהב ושאיתם שלום. אם אתם רוצים בכל מקרה ללחם איתם, אין טעם שאני אעשה את זה. כן, אבל תחשוב על זה ככה, בשביל אבריל שתהיה לה במלאכה, היא יכולה להשתמש בהם בתור כוח צבאי שכיר. אנחנו לא נלחם בהם. בדיוק, אז בגלל זה אני אומר, קודם צריך להחליט אם אנחנו נלחמים איתם או לא, אי אפשר... אוקיי, אם אנחנו חייבים להילחם בחוליה שפה, אנחנו חייבים לוודא שלא שורד אף אחד כדי שהם לא ידפקו הלאה. כדי לא לפגוע בסיכונים... מתי הם שורדים מולנו, שיר? כן, אני לא יודע. מישהו שרד אותנו? זה שמשהו לא קרה לא אומר שהוא לא יכול לקרות. אפילו הקרפדות בכפר קרפדות לא שרדו עד האחרון בערך. עדיין. גם הילדים. באמת? לא משנה. עדיין לא לוקחים סיכונים של אוכלית מוח. מינאים מסתכלת, אני לא עשיתי כלום וחול לא מפריע לי. כלום? כלום? זה שקר ואנחנו לא נדבר על זה. בכל מקרה. רגע אחד, את רוצה להגיד שאת רצחת ילדים? ילדים? לא. למה אני מאמין לא יותר משם אני מאמין לך? כי אתה גזעני ומאמין לאלפים יותר מליצירי קסם. וזה גזעני לחלוטין ואתה צריך להרגיש לא טוב עם עצמך. אבריל, מה קרה שם? אבו חושבתקל כזה, מה? ממתי כמובן מאמין לאלפים? איזה חינוך כושל קיבלת? אני די בטוח שאברי לא הייתה שם. אני לא הייתה. לא, לא הייתה. אני לא יודעת על איזה ילדים שנפגעו. אברי לא הייתה, זה היה בתקופת הצל. כן, אבל אני כן הייתי מאמין שמידנייט מסוגלת, כן הייתי מאמינה שמידנייט מסוגלת לעשות דבר כזה. רגע, מידנייט עשה את זה, לא עשתה את זה מול... לא, היא כן ראיתי את זה, אני זוכר שראיתי את זה עובר. לא, אבל אני כן זוכר שראיתי את זה עובר. אני כן זוכר שראיתי את זה על הכפר עובר. זה היה בטווח ראייה שלי, אבל שיר, לא... כן, אני חושב שהיינו, הסתכלנו, היינו על כיוון אחר, אבל זה כן היה בטווח ראייה. לא ראית את הארט הביצועי, רק את המטס שעובר מעל. כן. אבל אחר כך עברנו בכפר, אני כן הייתי רואה משהו. מינט אומר לך, זה עסקת מסקנות, אתה לא יכול להוכיח כלום. כן, אתה לא תגיד לי מה אני ראיתי או לא ראיתי. תראה, זה לא שהוא... מה זה רצח ילדים? הוא פשוט חיסל את הכפר, והיו שם ילדים. הם מפלצות, הם לא באמת... מה זאת אומרת, הם מפלצות, הם לא באמת, אברוס? זה לא פועל ככה. הם, כל מה שאכפת להם זה לשעבד אנשים ולרצוח. אפילו לגעת בהם זה רעיל. אבל זה לא אומר שעדיין צריך לעשות דבר כזה. רק נלחקה באמצע קרב, זה לא היה כזה, אני מתכנן לרצוח אותם. אתם מצחתם שתגיד. אנשי צפרדע, כן, אנשי צפרדע, לא תקרבו. איך צפרדעים זה איום מבחינתכם? They are evil, they are stinky, and they are poisonous. הם היו בשליטה מוחית של סלד. תקפו אותם. אז למה לא פשוט הרגתם את הסלד ושחררתם אותם? הסלד הוא בעיקרון יצור מאוד מאוד נחמד, ואיש שיחה נחמד.
ובגדול כל מה שהוא רוצה זה לעזוב את המקום ולא לעשות פה רע, לעשות רע במישור שלו, לא אצלנו. אוקיי, אם הוא, כל, אם הוא נחמד אז למה הייתם צריכים לתקוף את יצורי קרפדה האלה? מה קורה כאן? ואנחנו ישבנו. כן, אנחנו הגענו על חברנו צל שהותקף בהפתעה על אדם. We're not the bad guys here. ובגדול היו מערכת הגנה, בדיוק כמו הכביש הקרבים החלניים. אם אתה כבר צריך לכעוס על מישהו, תיכנס על הסלט ששולח אותם קדימה אל מול חבורת הרפתקנים. הוא שולח קדימה גם את הילדים? הם גם תפסו? זה לא כאילו באנו לך פעם ונלחמו, אז כאילו... קלטר עולה מתן, אני כאילו... כאילו, הילדים היו בתוך הטווח של הקרב, אתה יודע מה קורה, לפעמים אתה מפציץ, לפעמים הכל, לפעמים יש חסם ש... רגע. של 27 קומות. תקשיב, אני אסביר לך מה קרה. רגע, היה לנו חבר, קראו לו קיירו. נכון, הוא עושה כדורי אש על כל דבר. רגע, מה שקורה בשלב הזה, רגנר לוקח את הוורהמר שלו, הוא נותן פשוט מכה עצומה לקיר של... לשמוע בום כזה. אל תפגע בסם! היי, עד כאן. כן, מצטער, אני לא רגיל שזה אתה. בכל מקרה, תראו, אני לא יודע מה קרה שם ואני מתחיל להבין שאני לא רוצה להבין מה קרה שם. בעיקרון, זה שעשה את הרציחות כבר לא קיים. בזמן הזה, הזוקס ניגש לעברית כזה. תשמעי, בעיקרון אין לי שום בעיה שתעברו פה, זאת אומרת, עכשיו שכל הקלפים על השולחן, אז... טוב, אני לא באמת ישן שם, אני פשוט אשמח אם תבואו לבקר, זאת אומרת, אם תעצרו קצת או לא פשוט תעברו דרך, אולי תביאו לי כמה דברים מלמעלה כשאתם מגיעים, אולי דברים שנצטרך של הפרי שלי. מידן מסובב את צריכת, אבריל, אפשר להביא לו אהם כולו סמר מגודל, וחוזרת להתווכח ממש לא. טוב, בשלב הזה שכולם מתעלמים ממנו, רגנר פשוט קם על השולחן, לא לפגוע בסם, לא לפגוע בסם רגנר. אל תיגע בהם! לא בספרים ולא בסם. תיגע בדברים אחרים. הריהוט זה לא באמת חלק ממני. אוקיי, אבל עדיין אל תפגע בסם. זה לא בדברים. שברת בלטרים, שברת פיקנת. אוקיי, שברת פיקנת. רגנר כבר נהיה אדום כי לא יודעים לדבר, הוא ממש מתחיל להתעצבן. אוקיי, מי שעכשיו קוטע אותי, אני נותן לו את הפטיש הזה בפנים. תנסו אותי. והוא מסתכל. הוא רוצה שננסה? הוא באמת רוצה שננסה? בכל מקרה, אני עכשיו... אתה רואה את זוקס ככה מסתכל מסביב בחשש? וכזה... מסתכל רגע... בבקשה, תעשה את זה שוב. אני נותן לו מכה, הוא יקטע אותי. אני אמרתי לו לא לקטע אותי. הוא בצד שישן. אני מעיף את הוורהמר על הזוקס הזה, על האשליה ומעלים אותו. גלגל התקפה? אני לא חושב שזה יעלים אותו, אבל ראינו שזה לא מעלים אותו. רגע, אתה מסוגל לזרוק את הדבר הזה? אני לא מסוגל לזרוק. ערן, זה אימפרובייז פשוט. אימפרובייז מיני ופן אף 20 פיט. למה האינישטיב שלך הוא נוט הנאמבר? נוט הנאמבר. זה האינישטיב? אני ניסיתי... יכול להיות שזה הבונוס של הסטון אוף גוד לק שלא מתחשב טוב עם האינישטיב. אני ניסיתי לעדכן את הסטון אוף גוד לק, ניסיתי לעדכן את הפאסיב אפקט וזה יצר לי נן בסקיל. אני לא אטפל בזה. שחר, תלמד את השפה של התוכנה לפני שאתה מתחיל לכתוב בה. אני אעשה מה שאני רוצה ואתה לא תגיד לי. טוב, אני פשוט, מה לזרוק? קוף 20 פלוס מה? דקסטריטי וזהו. כן, זה אימפרובייז לגמרי. אוקיי, אז מינוס אחד. אתה לא מגיע אפילו בטוח. זה למה אני אומר, אגמה צריך דרו וורבן טרובר בתור נשק. יפ. שנייה. לא נשק פלוס אחד. כן, קוראים לו זורק גמדי, אני זורק את הנשק הלא קסום. הוא זורק את הגמדי. הוא זורק את הפטיש הלא קסום. הוא זורק את הגמדי, כן, הוא זורק גמדי. כן. שנייה, אני מנסה להבין פה משהו מוזר. לא כל גמד שזורק פטיש זה דורבן המר. טרור. אלו, כן.
דורבן פרוור. בינתיים שאירת מתעסק עם ה... לא, אתה נותק. אתה זורק את זה, ואני חושב שזה כמעט פוגע במידנייט, ופשוט אולי עובר דרך ה... דרך ה... נו. דרך הבלר שלה, ונופל קצת מאחוריה. ואז אתם שומעים כזה... אוי לא! זה אשמתו, הוא קטע אותי, אני אמרתי לכם לא לקרוא אותי בפרוש. וכל החדר מתמלא באור אדום. אוי לא! תודה רבה, סם. ואתם רואים את זוקס ככה. ובזמן שברקע אתם שומעים... מערכת הגנה, defense system now in effect. You have one notification. Reminder, you are late to deliver your update to Halaster Blackcloak. Update was due 84,932 days ago. יש לך דרך מושלמת לעקוב אחרי זמן! אבר שמע אותו ככה ממלמל, עד שהצלחתי לחוות אותה. זו אשמתך, אני אמרתי לא לקטע אותי. אברוס גלגל קופשש. בן אדם מנסה לעשות משהו דרמטי, אנשים לא נותנים לו. לא. אני מציע שאולי תפנו את המקום הזה במהרה לפני שזה יתחיל להיות יותר גרוע. אוקיי, אז אנחנו נבקר אותך אחר כך וגם נדון איתך אחר כך עם המלכה ויועצים שלה של איך לעשות את העסקאות ביניכם, ביי. אתם רוצים... איך פה קונת הדלת? אתם רוצים גם את זה? הוא מצביע על הסקלדר השני. אלה, מגלגל קוף שש. לא, אנחנו הולכים לשבור את הגובלינים. לא, אנחנו לא שוברים שום גובלינים. לא, אנחנו... אם הוא יכול לבוא איתנו לתמיד, אז כן, אם... כן, שיבוא, שיחסום להם את היציאה, שלא יברחו. כן, תביא אותו. אמרתי שאתם רוצים עזרה. כן, אנחנו נשמח לעזרה! אוקיי, איך פותחים את הדלת שלך פה? אתה רואה פשוט ככה מסתכל על הדלת ו... והיא נפתחת. אתם רואים שני סקאדו בחוץ ומפנים לך את הדרך. אל תשכח לפתוח לנו גם כשאנחנו חוזרים לבוא לבקר. תזיז, תוציא אותי מכאן. צ'ינדרלה בואי! אתה תוציא את הפטריה איתנו. ועוד אחד בא אחריכם. ולפני זה, אלה, גלגלי קוף שש. מצוין, גלגלי קוף שש שוב. המערכת הגלה הצליחה לפעול, ייי! טוב, אחרי שאנחנו... אתם שומעים מבפנים עוד הודעה קולית כזאת, דין דין דין. Master, you have been working too hard. It is time for your regularly scheduled rest. ואז אתם שומעים מין כזה... כזה של פיצוץ של משהו קסום מבפנים, וכשהדל נסגרת מאחוריכם. תנו לי יומיים לנסות לחוות את זה, ודל נסגרת. בכל מקרה, מה שאני באתי להגיד לפני שאתם קטעתם אותי בגסות, זה שאני לא יודע איך הדברים התנהלו לכם עד עכשיו, עד עכשיו הם הולכים להתנהל שונה לגמרי. אתם צריכים מצפון מוסרי, זה ברור. היי, אני חיסלתי שד בניגוד לכל, אני חושבת שזה היה שד, זה היה קראו לו יצור עוני בניגוד לשאר המחשבות של כולם כשהוא התחלת להפליא על דו. תינוק? לא תינוק, בובה. אוקיי, אתם, בזמן שהייתי כאן, אתם התעללתם בגופות של יצורים שאתם הרגתם, אני עכשיו שומע שאתם שמדתם תינוקות, ילדים. פער של אנשי קרפדה. פרדע. זה לא משנה שאני אנשי קרפדה, זה עדיין לא טוב מידנייט. עם זה אני מסכימה עם רגנר. מי אמר את זה? אני לא יודע מי אמר את זה, מי אמר את זה? מי שלהרוג אנשי צפרדע, לא משנה מה זה ההתפתחותי שלהם, זה רע. לא, הזמן ההתפתחותי זה רע, כי הם היו ילדים. אתה לא מקור סמכותי. אני אמרתי את זה, להרוג חופים מפשע. אני אמרתי שהם ילדים זה רע. מי אמר את זה? אני, עכשיו. לא, אתם לא סמכות. שיר לא סמכות. שיר אומרת לי דברים שזה רע, שזה טוב. זה שיר. אני לא מתייחסת לשיר. מי נהיית? את הקשבתי כשאמרתי לך שאסור להרוג בינתיים את הרוב גובלינים. זה היה עוד לא. כאילו, יש פה החלטה אסטרטגית. מידנייט. אז הקשבת לי. מידנייט. כחלק מהתפקיד שלי בתור קלריק, אנשים גם מתייעצים איתי לפעמים על דברים.
על מה נכון לעשות, מה לא נכון לעשות. אני משתדל להראות להם את הדרך הנכונה. אני אולי, אני לא רוצה להגיד כאן יותר מדי, אבל אני חושב שאם מישהו כאן יכול להגיד שהוא הסמכות המוסרית להגיד לכם מה אמורים ומה לא אמורים לעשות מבחינה של מה מקובל ומה לא, זה כנראה אני. אתם רואים, אני חושב ששיר לא מקשיבה לך בכלל, כי הלכה למקום אחר, היא ואברוס. וכן, אתם מסתכלים... הלכתי אחרי שיר, כי הייתי בטוח שקורה משהו, אז כאילו... אתם מסתכלים לתוך המערה הדרומית, ואתם שומעים כבר משם את הקולות של עבודת חרשות, כזה צ'ינג, צ'ינג, ומשם את רואה משהו שנראה... משהו שנראה... ככה. יצורים, אני מכיר אותה... משהו נראה כמו גמד, אבל הרבה יותר רחב וחסון, ואולי קצת יותר גבוה, עם ראש כולו עולה בלהבות, והוא נראה כאילו הוא מחזיק משהו בתוך איזשהו כבישן בוער, מוציא את זה החוצה, מחזיק את זה בידיים חשופות, פשוט מניח את זה על סדן, פשוט טינג, טינג. מצאתי כבר בדיון החפים. אתם שומעים את זה מכמה נקודות אחרות במערה, לא רק ממנו. אני מניח אבל שכשאתם מתרחקים אני אומר, היי, לאן אתם הולכים? אני אפילו לא סיימתי לדבר. וכן, הוא עולה בלה... הראש שלו עולה בלהבות, הוא מפיק אור, זה מספיק חזק. מצאתי גמדים נפחים, רגנר. אוקיי, אנחנו עוד רגע נלך לדבר איתם, אבל תחזרו שנייה אחת. אבל כבר אמרתי שאני מסכימה איתך, ושארתי לך לבד. זה לא משנה, אוקיי. אחד הדברים שכאן אני צריך אולי ללמד אתכם זה שזה מאוד לא מנומס. לך בזמן שמישהו מדבר איתכם. כלום, אתה לא סמכות. אין לי כוח לרדות. שיר, די. אתה רוצה... לרצות, תרצה, אבל אתה לא תלמד אותנו. אף אחד לא שם אותך כמורה, אף אחד לא משלם לך כמורה. מידנייט, אני לא יודע מי את חושבת שאת בתור הסמכות, אבל אם את הולכת לעשות את אחד מהדברים האלה שוב, הולכת להיות לנו בעיה. למה אתה שם את עצמך כקונפליקט אלים כל דמות? רגע. תשבוס את הפרצוף, לא משנה איזה דמות תביא. רגע, מי זה? יואל, תחזור לדמות. תחזור לדמות. יואל, I don't fucking care, I will go hard. טוב וטוב. אוקיי, אמרתי, PvP לא מאושר. רגע, יואל, תחזור שנייה לדמות. מידנייט, תהנית רעיון טוב, אולי נסחור, אולי נזכור באמת את רגנר בתור דרך אבריל שהיא המלכה של המקום והתושבת של המקום להיות מורה שלה. רואים את כל האוזניים למטה של מידנייט והזנב סמור, כאילו שהיא באמת עסוקה בלריב עם הגמד, והיא מסתכלת על שיר ואז את רואה את כל ה... אוקיי, אבריל, את מסכימה לזה? מורה למה? מה את רוצה ללמוד? מורה איך לא להתאכזר לילדים קטנים. מילאי אתיקה. אתיקה, כן, קוראים לזה אתיקה. למה לא? אתיקה ומוסר. את מסכימה לסחור, בתור השליטה של המקום, את מסכימה לסחור את רגנר לזה? סחור, אני נותנת לכם אותו בחינם שיהיה המורה של מידנייט. אוקיי, אז הוא עכשיו... יש לו עוד פוטנציאל. אז הנה, עכשיו המורה של מידנייט. יש לי מילה בנושא הזה, נכון? לא. מה המילה שאת רוצה להגיד? זה תלוי. לא? מה את אומרת שתנסי? זה לא יכול להזיק. מסתכלת על הגמד. אתה יכול לבחור אתיקה או מוסר, לא שניהם. ומה את חושבת שההבדל ביניהם? אתיקה הוא הפיסת הטוב ורע מול היקום, מוסר הוא הנורמות החברתיות של החברה, מה זה טוב ורע. אני אבחר את המוסר, כי אני חושב שזה הבעיה שיש לכם הכי הרבה בעיים. בנוגע לאלים... אופוך! חכה, יואל, להרוג ילדים קטנים זה מוסר, כי זה לא מוסרי. אתיקה... זה גם לא בדיוק אתי שם, כן, זה... זה לא אתי ולא מוסרי, זה לא שניהם, זה לא זה ולא זה. זה לא באמת משנה. רגע, שנייה, אתיקה היא תחום הידע שמציע ביקורת על המוסר. אוקיי, אז אין הבדל, אתה סתם מציע לי שטויות כאן. אין כאן שום הבדל. לא, אוקיי. יש הבדל.
כן, מבחינה פילוסופית יש הבדל, אבל יש הבדל. כן. אתה רוצה ללמד מידנייט מוסר, אתה רוצה את המוסר שלך הטוב. אני חושב שמישהו צריך לפחות לנסות. אוקיי, השלחה. ורגנר, בגלל ההצעה, בגלל זה שולחים אותי לדבר עם אחרים. אוקיי. מי כזה, מי כזה, או מניחת הידיים ככה מאחור? רואים את טאברוס כזה בא, כזה שולף דף כזה, בא כזה מתחיל לכתוב, היי, מי נייט? אני בזאת מידד מקבלת את רגנר, רגנר, מה השם המלא עוד פעם? רגנר בטלהמר. בטלהמר, רגע, אתה רוצה שזה יהיה כתוב בגמדית, או שאתה... שזה יהיה כתוב בקומן שכולם יודעים. אין בעיה, קומן ספציפית, אתה רואה את גאברוס קורא את זה, ו... סתם, מחליף כיוון. לא, יש צ'יר כזה, תמחקי את זה. פינק. תודה רבה. מידד מקבלת בזאת את רגנר. שוב עוד פעם רגע, וואו למה אני זה? באטל המר, מורה למצפון, מתאריך, מוסר, מוסר, מוסר ואתיקה, אברוס הגניב את זה. הנה היא קופפת מנסה לראות מה אתה כותב? זה, בתאריך בלה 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 בלה. הנה רגע, חתימה של מידנייט, חתימה של רגנר, חתימה של המלכה, כמובן, קודם הוא משיט למלכה, שתאשר. אני בטח לא קוראת את זה אפילו חותמת, כן. ידר, רגנר, תאשר. אני, רגנר קורא את זה ומאשר. עזרין בא לרשום, ומידנייט מסתכלת, עושה דרול קאפ, וכל הדף נדלק פשוט באש. מידנייט, את חייבת לי 25 גולד, על הנייר. בדיוק כמו שאת חייבת לי 10 גולד על חומרים לזימון מחדש של מלודי? את הפעת הפצה? אני אקציז מלודי, היא נכנסה במקום של קול של אברוס. לא, את פעת הפצה. זה חיה אחרת. את הפעת הפצה. טוב, בכל מקרה, אנחנו עושים את ההסכם והכל בסדר. טוב, בואו נלך לדבר עם הגמדים האלה. דרך אגב, הם עולים באש, אולי אתה יודע מה זה גמדים שעולים באש, אני לא יודעת. אני לא חושבת שהם ידידותיים כל כך. אני לא חושבת, אפשר לדבר איתם? רגע, שנייה. אירן, אני יודע מה זה גמדים שעולים באש בתור גמד שמתרחב באש. היא עושה לך מיינר אילוז'ן. ככה. גלגל ארקנה. האם אני מגלגל באדוונטג' כשאני גמד והוא פורג'? לא. אבל למה? אם היית גם גמד וגם כפשן ולא גמד שמשרת אל כפשן, אז כן. אירן, can I guidance myself? לא. תזכור שזה פלוס אחד. אם כאילו זה גם אני אנסה לחשוב מה הם נהיה. אני עושה את המיינר אילוז'ן מולכם, אברוס גם ראה את זה, הוא לא צריך את המיינר אילוז'ן. זה מה שאני עושה לגמד לא פועלת. כן. אני גם יכול לגלגל לך קלה? כן. מה הסיוע של הדבר הזה? אוקיי. לא. אברוס מכיר את השם. כנראה שהאגן גם מכיר את השם. הם לא גמדים. הם יסודני אש. הם נקראים עזר. הם סוג של... הם סוג של מה שרגנר בשביל הגמדים. הם ליסודני אש, הם מה שרגנר לשאר הגמדים. מה הנטייה שלהם בתור יסודנים? הם יש להם נטיות. אז מה, evil, good, lawful? הם בדרך כלל יותר אכפת להם מהעבודה שלהם מאשר... כל דבר אחר. אוקיי, אני משתף אתכם. הם נפחים של יסוד הנאש. אז אנחנו רוצים לשלוח את מידנייט או אותך לדבר איתם? כי היא יכולה להיות יסוד הנאש ואתה גמד. נראה לי שאת מידנייט רוצה להיות יסוד הנאש. היא כאילו, הם אוהבים יסוד הנאש? הם יסוד הנאש, אמרתם. כן, אבל השאלה אם הם ביחס טוב עם יסודן אש, זה לא... זה שאני הופך ליסודן אש לא נותן לי את היכולת לתקשר עם יסודן אש אחרים? את לא יודעת לדבר בפרמוריאל גם ככה? לא יודעת לדבר עם פרמוריאל. מידנייט, אני שמעתי אותך מדברת פרמוריאל, אל תתחילי עכשיו לחרטט אותי. פרמוריאל, לא פייר.
עכשיו, שיר לא יודעת שזה בגדול אותה שפה ונדיב שונים, אבל חושב שאני לא יודע. לא תעבדי עליי. כן, השאלה האם היא מי שאתם רוצים לשלוח בתור נציגה, אני לא חושב שהיא מאוד... אילו... הפעדות אנושיות, אין לי בעיה איתה. היא בעיקרון הידרואידית, היא כן רלוונטית לאלמנטים, ואתה גם עד של כיפשן, אז זה כן רלוונטי לכיפשנים, אז אתה יודע. אני רק אומר שבינתיים מהשיחות שלי מידנט, אני לא חושב שהיא דיפלומטית מאוד מדופלמת. טוב, אז בוא נחזור לכאן אחר כך ונלך לטפל בהופ גובלינים קודם. בוא נלך לטפל בהופ גובלינים קודם. הנה, לך יש דיפלומה ודיפלומטיה. מה? הנה, אני אומר, אין דיפלומה ודיפלומטיה לך, יש דיפלומה. אני יודע למה זה נתקע כל פעם שאני זז, כי זה מזיז יחד את כלו, וזה למה זה כמעט הכניס אותי לקירות מדי פעם. אז תיזהר איך אתה זז. כן. אני יעלים את כלו משיר. רגע, אז אנחנו מחליטים לא לדבר איתם כרגע? לא. אחרי ההופ גובלינים. אתה? יש לי ההופ גובלינים על ההופ. אה, כן. מידנייט, תגידי, את יכולה לבטא שיש משהו ענק שחוסם להופ גובלינים את הדרך לברוח? אני יכול ליצור קיר. רגע אחד, אני לא חושב שסיכמנו אם אנחנו נחמם איתם. האם זה מה שאת מוכר? נראה לי שכן סכמנו שאנחנו מחסמנו. אין לנו באמת הדרך לשכנע אותם לדעתי עכשיו. אה, אתם רוצים ליצור את הטבעת ולהגיד להם... כן, אתה רוצה ליצור את הטבעת? תיצור. חכו רגע, עצרו, בואו נעשה את זה שנייה בצורה מסודרת. כי לפי מה שאני מבין, אבריל לא רוצה להילחם איתם, וברמה העקרונית, גם אם לא נגיע איתם לשום הסדר, הם לא תוקפנים כלפינו, אנחנו לא חייבים לבצע את המשימה שלהם או לתקוף אותם. רגע, אז לי אסור... סליחה אלה? יכול להיות שאם נביא להם את הטבעת הם כן יהיו פתוחים לאיזשהו הסדר. כרגע לא, אבל... נכון. אוקיי, אז תיצור לנו טבעת ככה רגנר. ובוא נשב פה, נחכה. כמה זמן אמרת שזה? שעה. שעה? אוקיי. שעה. מי נגיד מתיישבת על הצפה באמת? אז לי אסור להרוג אנשי צפרדע קטנים, אבל... לאור גובלין כן מותר להרוג אנשי פטריה. לא, גם זה לא בסדר, אבל זה גם לא בסדר. לאור גובלינים אסור להרוג אנשי פטריה. באותה מידה. רגע, אז לי מותר להרוג גובלינים? גם לא, זה הכל... בגדול, הרשות השופטת באזור הזה זה אבריל, וכל עוד לא נאמר אחרת אסור. והיא תגיד אם מותר. אם זאת כן, יש כאן איזושהי דילמה מוסרית בעניין הזה. אני חושב גם שאבריל טבעה טריטוריה עד קומה 9 או 8, איפה הקוסם הקוקו? הקוסם ב9, אבל בגדול זה לא אומר שהיא לא טבעה גם מתחת. כל ההר התחתית אמור להיות שלה. היא יכולה לסבוע גם מתחת, ואתה יודע, יש מעברים עם השערים. אפשר לטבוע. כן, ראית, היא לא עצרה לטייל אחרי שהיא הגיעה לקומה של הממלכה שלה, כלומר היא רוצה עוד, נכון אבריל? זה קצת מסובך לסדר את זה ולשים הגנות משני כיוונים, אבל... אז בעיקרון הרעיון הוא גם להמשיך למטה, נכון אבריל? אנחנו בכל מקרה ממשיכים למטה, נראה מה יש שם. כוללת שטח הממלכה שלה. אם מקומות לא בשליטה של אף אחד אחר, אז כן. הם עדיין יכולים להיות בתוך הדומיין שלך בשליטה של מישהו אחר, רק אתה יודעת, מין הסכם כזה של על הנייר פופט גוברמנט. וזהו. נגיד אם לא יהיה עוד משהו כמו האקדמיה של אלסטר. רגע, אז אם הוא בשליטה כרגע ואני לא משאירה אף אחד חי, הוא הופך לא בשליטה של מישהו, ואז את יכולה לקחת דומיין? לא הורגת אותם. הם לא תקפו אותנו. אז שנייה. כל עוד יש לו מישהו שהוא חי שם, אז הוא לא בדומיין שלך, אז אין לך סמכות להגיד לי לא להרוג אותו. לא, זה כן בדומיין שלה, הוא פשוט צריך להגיע להסכם איתה, לאיך הוא חי שם, ומה רמת החופש שלו. אוקיי, מידנייט, כל מה דברים. קודם כל,
זה שאזור מסוים לא נמצא בדומיין של אבריל או של כל אחד אחר, זה לא אומר שאנחנו נאשר לך להרוג אותו, זה לא שניתן לך להגיע לעיר ולהתחיל לטבוח באזרחים. מידנייט, מידנייט, המושג שגרירות. מידנייט בגדול, כל המבוך הוא בדומיין של אבריל, פשוט לאליסטר יש אוטונומיה חופשית. בדיוק, אליסטר יש לו שגרירות משלו. השטח שלו הוא שלו. אבל הוא עדיין נמצא בתוך האזור של אבריל. אני די בטוח שעם האינטליגנציה שלך אתה מבין שאבריל כרגע עושה טרולינג לחלוטין לגמד ועניינים כרגע. מידנייט, מידנייט, לא... האינטליגנציה שלי זה מינוס אחד. היא לקחה אותך כסמכות המורה, אין בעיה עכשיו, טרולינג. מינוס אחד זה יפה, שלי מינוס שתיים. אני אגגל פרפורמנס להבין אותה, כי שיר יודעת מה זה לשגע אנשים. אני מתייחס לפרפורמנס שלי להבין את הבעיה. טוב. אז רגע, רגע, אנחנו... כן, אז אני מחכה לך, ושיר נשענת על הקיר פה ויושבת ועוצבת עיניים. יש משהו להאכיל את... את האינה שלי שברח לשמה שרגע... הוא לא יצור חי, הוא לא צריך לאכול. אני עדיין רוצה להאכיל אותו. כן, העכברוש אכל היום רק חצי סטייק עכברוש, הוא יכול לקבל את הסטייק השני. החצי השני כאילו. כשאתם מחכים שם שעה בזמן שרגנר מכין את הטבעת, אתם שומעים מכיוון ה... זה מה שאתם מלווים כמעט כל הזמן על ידי הקולות ריתוך של הסקלדר עובדים על הקשת הזאת, ואתם גם שומעים את הרמבלינג של התולעת העצומה במנהרה, ומדי פעם כזה ענן אבק נייד פשוט עובר מעל המנהרה ונעלם. אברוס, בוא נעשה את התחרוץ, מי רואה ראשון את התולעת כשהיא עוברת? השאלה אם אפשר לגרום לתולעת להיכנס לתוך הגופלינים. הוא אמר שאין לו שליטה עליה בכלל. אין לו שליטה עליה, היא מוגבלת. אולי למערכת הגנה יש, אבל רק אם היינו פורצים למערכת הגנה ואין לי האקינג מג'יק. אתה חושב ש... הדמות הבאה, טכנומנסר. אתה חושב שיש לו איפשהו בבית שלו במפר כזה, שמין משהו שעושה פום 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 כזה שאפשר לתקוע באמצע גובלינים? אולי. וורם סיים! טוב, אז מידנייט, למקרה והדיון עם ההופגולים ייכשל, אל תשכחי לחסום ממשהו ענק את דרכי הבריחה שלהם. רגנר, אפשר את הטבעת? כן, אתם רואים ש... רגע, ומה האסטרטגיה שלנו עליהם? סורי, על ה... סורי, תסיים. Kill everything that you... לא, לא, תסיים אתה. אוקיי. לא, לא. השאלה שלי, מה האסטרטגיה... לא, מה האסטרטגיה של... יש לנו אסטרטגיה קרבית או... הלאה בבאללה, אני רק שואל. אנחנו צריכים להגיע לקאנונס. לא, אלא. באנו את הפיין דמג' דילר שלנו. אנחנו צריכים להגיע לקאנונס בדיפלומטיה. ברגע שדלו נטפח אפס עם הקאנונס, אפשר לשבור אותם, אבל... אני אגיע אליהם, אני אתחיל לדבר איתם, מידנייט יתכונן לחסום להם את דרכי הבריחה, אבריל תהיה לידי, כי אני כנראה ליד השוברת כדי לטפל בשליט שלהם. רגנר, אני לא יודעת איפה לשים אותך, אברוס, אתה תהיה מרחוק, תזרוק לחשים. יאללה. שאלה, אנחנו רוצים להשתמש בשיטת המינוטאורים? שיטת המינוטאורים יכולה לעבוד בתור מחסום. מידנייט, את רוצה להשתמש בשיטת המינוטאורים בתור מחסום? יש שם גשר. רגע, השיטה של המינוטאורים שהתנגשו, או השיטה של המינוטאורים שחפרו? חפרו. אז אפשרי. מה זו שיטת המינוטאורים? בסדר, השיטה עובדת בכל מקרה. כן, זה ההום גובלינס. הנקודה היא שיש שם גשר. אוקיי? אם הגעת לשער עם התותחים, צוואר הבקבוק הוא הגשר. נכון, הבעיה היא שהם נמצאים משני צדדיו. סלה, אנחנו באים דיפלומטית עד התותחים, ואז הורגים את כולם. כן, אז את רוצה לומר שאנחנו נשארים על הגשר? לא, אנחנו עוברים את הגשר, ושהם יעברו את הגשר, נתקע אותם בגשר. ואז אולי גם תולה תבוא ותאכל אותם.
כמה שהורגים אותם? אבל הם לא היינו סביבים. לא, אבריל, אנחנו לא מתכנים להרוג אותם, אנחנו מתכנים למקרה והדיונים הדיפלומטיים יכשלו. ואז נהרוג אותם. אנחנו מתכננים לשתי הכיוונים. אבל מינה, מה יקרה אם הם נסו לברוח לצד שני? המטרה היא לא להשאיר אנשים בחיים. אנחנו צריכים להיות גם בצד השני של הגשר כדי לוודא שהם לא בורחים. אפשר להשאיר שם את מר וויזל, לא? ואז מידה תשנה אותו. א', מר וויזל יכול להפוך למשהו הרבה יותר גדול מוויזל. ב', אני יכולה לעבור דרך הגשר מתחת לאדמה, all over the place. הבנתי. מה אם נשאיר את הרובוטים בצד, או שאנחנו מביאים אותם איתנו? לא, את הרובוטים אפשר לה... כן, בוא נביא עוד... הם באו עם איתנו. רובוטים אנחנו צריכים בשביל הדיסק... השקר. בשביל השקר. אחר יכול להישאר מצד השני של הגשר. נכון, האחר יכול להישאר באמת בצד השני. אני מציע אתה, זה הכל, אנחנו לא... שנייה, תנו לבדוק רגע. איך אמרו שקוראים להם? סקלדר. סלדר, תרימו רגל שמאל רגע. וואו, זה לא כזה קשה. סלדר, תרים רגל... סקלדר. סקלדר, תרימו שנייה רגל שמאל קדמית ביותר. אז ככה מסתכלים עלייך הם מתנהגים כמו באמת רובוטים ליש, זאת אומרת, הווירצ'ואל ליש. כזה, הם הולכים, שנתראה לה רוכבת על אחד מהם, והם הולכים אחריכם, וכשאת אומרת לו, תרים את הרגל, אז הוא כזה, לא עשה כלום. אוקיי, בגדול אנחנו צריכים אחד שישאר עם שנתראה לה בתור מערכת הגנה בשבילה מאחור. ורק אחד יבוא איתנו, אין מה לעשות. אנחנו בכלל יכולים לשלוט בדבר הזה, שהם פשוט יתחילו לתקוף איך שנגיע לשם. לא, הם לא יתחילו לתקוף. הם לא יתחילו לתקוף, הוא יודע שאנחנו לוקחים איתם בתור הסחה, ואם זה נכשל אז לתקוף. זה יותר כמו כלב על, כמו שהכל בשמיים אמר, זה כלב על רצועה. בוא נדאג שאנחנו לא תוקפנים והוא לא ירגיש תוקפנות ואנחנו אמורים להיות בסדר. כן, מידנייט לא להיות תוקפנית, או שאת מבלה בתוך הבור עד שמתחיל קרב. אני הייתי מעדיפה לבלות לילה because spells. אנחנו לא צריכים להעביר את חצי... נו, אני רק חצי, יש לי, נשארו לי רק חצי מהלחשים. רוב הקסמים שלי נשאר לי. מידנייט, אלה... רק כמה הופ גובלים, יש לי חצי מהלחשים שלי, זה יספיק. וגם את, מידנייט, לא אמורה להיות לך בעיה לשבור אותם גם עם פחות מהמקסימום שלך. ביי דה ווי, שחר, אם אתה לוחץ, מסמן על פריפר וגם על אקשן בספלבוק, תיכנס על הספלבוק ותסמן גם אקשן וגם פריפר. אוקיי. סורי. בכל מקרה, יואל. אני רק מזכיר לך, היה לך פה שעה של יצירה של רגנר, יש לך שתי מדוחות קצרות, אתה יכול להפוך לאלמנטל וליש, ויש לך עוד שינוי אחר כך. אני יודע. טוב, נכון. אם אתה יכול להגיע בתור ארף אלמנטל מתחת לאדמה, מתחת לתותחים לחכות. טוב, אז כעבור שעה הוא מסיים לעצב את המתכת שמתעגלת לטבעת עם כל הדברים, טה-טה-טה. זה נראה פרפקט שכפול... מדויק, הוא מביא את ה... גלגל לי את הסמיסטוז שלך. אבל זה... תשלח גם את ה-Channel Divinity. עם אינטליג'נס אני חושב. תשלח גם את ה-Channel Divinity כדי שאירן יראה שזה מה שעשית. כן, כן. אני אשלח את זה עכשיו. אוקיי, אז אני שמלך את ה-Channel Divinity. אתה יכול לגגל היסטוריה פשוט בשביל מה שאירן רוצה, אני מזכיר לך. כן, כן, רגע. אני מסביב עם זה, Artisan's Blessing. Non-musical item that must include some metal. כן, אני רוצה שתגגל את הסמית' טולס שלך עם אינטליג'נס. אוקיי, אני רק רוצה... יתרון, כי הוא סמית'? לא, זה שעה או תהליך. היי, אני רק רוצה לוודא משהו, כי אני חושב שאמור להיות משהו שאומר שאתה... Enhance Ability כן מביא יתרון לשעה, אבל צריך שמישהו יטיל. כן, אבל הוא כבר התחיל לעשות את ה... אנחנו עושים את זה בסיום הפעולה. אין לי Enhance Ability בכל מקום. פשוט,
תן לי משהו יותר של סופש הזה. זרוק היסטורי, שחר, היסטורי, היסטורי. כן, כן, כן. תזכור שזה פלוס אחד בינתיים. אז אני אגלגל... היו כמה תיקונים עם האימפורטר, אולי שצריך לעשות ריאימפורט וזה יעבוד. אוקיי, אתה יוצר מה שנראה באמת כמו טבעת כסופה, מבריקה, נראית בגודל הנכון. Looks like it'll fool them. רגע, אבל רשום, the ritual can create a duplicate of an unmagical item that contains metal. רשום duplicate, אז השאלה, האם אתה מתייחס לדופליקט? כן, אבל הוא ראית בבואה שלה, זה מה שאירן כנראה אומר. אני פשוט מנסה לסכום כמה טוב העתק שלך. עשית את זה, יצרת את זה. זה לא בעיה, זה קיים. השאלה היא כמה טוב זה. אם היה לך אינספיריישן? יש לי אינספיריישן. But you already rolled. יפ, but already rolled. טוב, אז רגלה. אין. כאילו, אתה רואה מייג'נד לידך. שור. תודה. טוב, אני... סורי, אני שנייה מוביל לעצמי קפה, אני ממש צריך. קפה? שיר לובשת את הטבעת על האצבע האמצעית, כמו שזוק שם, רואה את זה כזה. אומרת מסתכלת כזה לסקלדר שלא רכוב עליו מישהו וכזה מכווינה אותו כזה ללכת לידה. בוא, לכאן. הוא לא עושה כלום. טוב, אז נלך בלעדיו. מישהו עוקב אחריו שישאר מאחור. אנחנו עושים בקרה אחרינו עוקב. כן. עדיף לרדת מלמטה ולא מלמעלה. בדקת את הדרך? נראה לי עדיף פשוט להגיע מהמחנה מלמטה ואז כמה אני יכול לחסום ולא להעביר את כולם דרך התעלה. אלו, אני לא בטוחה שיש מעבר, אבל אוקיי. רגע. אתה זורק אותי לאחור, הם תוקפים אותי משם. אני רוצה שכולם יגלגלו יוזמה. וואו. זה כל כך לא צפוי. יפה שזה מופיע מעל, אפשר גם לגלגל בזה שמעל את האינישיטיב. אני רואה שזה משאיר על שיר את כל האפקטים של החפצים והיכולות השונות שלי גם. כן, הערתי להם על זה שזה נראה מוזר. אני עדיין עוד פעם מחפש את האינישיטיב. זה למעלה, מופיע לך, אתה לא תרחץ על הקובייה שיש לך ליד הדמות, למעלה. אתה רואה את הכרטיסייה של מידנייט? זהו, אז הוספתי משהו שנקרא Combat Carousel, ככה שזה נראה כמו Classic RPGs. כמו Divinity Original Sin. וואו, הבור וורם עם אפס. מה? כן, אברוס, אבריל והחיות עוד לא גלגלו. אפשר למצוא אותו, לא כל פעם שצריך לחפש. אם אתה מסתכל למעלה, אז מצביע לדמות שלך, אמור להיות לך שם קובייה לגלגל. תניח את העכבר על התמונה של הדמות של מידנייט, יואל. אני מניח את התמונה על התמונה. יש בצד ימין למעלה סימן של קובייה, בבר החדש שנפתח בראש המסך. תלחץ על הקובייה האדומה. זה בר. רגע, הם חושבים שכולם מבינים מה הם אומרים. אוקיי. האם יש לכם בסרגל השמאלי תחיל למטה, משהו שנראה כמו קרוסלה? כן. האם החץ שלה הוא למעלה או למטה? עכשיו למעלה. אז עכשיו אתה אמור לראות את זה. למטה. אז תחצי עליו. אוקיי. רן? כן. הנה. דף ניתן לי בחזרה, אבל לרגע נעלם לי. מה היה אמור להיפתח? אם את לא רואה שורה של תמונות למעלה, תמצאי את הכפתור שבצד שמאל שנראה כמו קרוסלה ותלחצי עליו. אבל למטה. כן, תלחצי עליו פעמיים, או פעם אחת, ואז תראי אם זה משתנה, ואם לא, אז עוד פעם. שלחתי תמונה איך זה אמור להיראות בדיסקורד. That's how it's supposed to look like. אני לא רואה את זה. בדיסקורד את לא רואה את... הדבר הזה? אני לא בדיסקורד, אני לא רואה את זה בפאונדרי. תלחצי אז F5 ואז תנסי שוב ללחוץ על זה? נרענן את רגע. כן, תנסו אולי לרענן.
אלון לא נמצא. טוב, אני אגלגל בשביל החיות. כאילו, הנה הוא קונטרולד, ערן. אוקיי, אז... הוויזל קונטרולד, וגם ההינה קונטרולד. כן. אוקיי, כפתור של הסיר לא עובד. בכל מקרה, יפה שיש קרוסלה. או, עכשיו זה מופיע לי. או. טוב, אני רואה שגם יואל לא... סליחה, אלון לא פה, אז אני אגלגל גם בשבילו. בשביל אפשר להתחיל. אז הסיבה שאתם מגלגלים יוזמה, זה כי ברגע שאתם כבר מתחילים לנוע ליד הבור, אתם שומעים את התולעת מלמעלה. מידנייט ראשונה. אני לא רואה את התולעת. אז אולי אתה עדיין לא רואה אותה. אתה שומע אותה? כל ה-25 פיט שלי לפה, ואני עדיין לא רואה אותה, ואני נשכב על הרצפה. גלגל סטלף, אני חושב. אחלה. נקסט. אני סומכת על הדרך שהגענו. זה אמור להעביר תור. שאומרת, אני סומכת על הדרך שהגענו בה, אני הולכת משם. הוא מגיע מלמעלה, כאילו. כן, הוא מגיע מ... כן, אבל אני סומכת על הדרך... אני משחזר את הדרך שבאנו בה, וזהו. האינה הוא של אברוס, לא שכח. כן, זה פשוט מישהו הזיז אותו מתחתיי. אברוס, אנחנו בקומבט. אלון? איפה אתם? אנחנו... יש אינישיטיב כי יש פה תולעת. איפה? תיכנס לתנוח ראייה מאוחר יותר. רגנר. שתצמדו לקיר כשאתם הולכים ותלכו כמו שהלכנו מקודם. אוקיי. רגנר? כן, המשחק בפאוז. אמרו, זה פרייק? הוא לא בפאוז. לא בפאוז. או, אז רגע, אני צריך לרענן. אני כאן נתקע. לא, לא, לא. ערן, שים לב, זה אומר לנו את ה-HP גם של המפלצות פה, הדבר הזה. אה, הוא נותן לך את הפירוט המלא? כן, נותן את ה-HP שלהם גם. אז אולי נתקן את זה בעצם. לא רואה, לא מפלצות. תלחץ על הסמל של הקרוסלה. אמור להופיע לך בר למעלה עם כל האינישיטיב. יש לך סמל של קרוסלה בצד שמאל, בחירות. איפה שאתה בוחר לבחור דמויות וכאלה, יש לך סמל של קרוסלה. אוקיי, הנה. עכשיו אני רואה, בוא אני אתקדם, קדימה לראות אם אני רואה משהו. רגע, אני אעשה איתחול, משהו נראה לי לא בסדר. 25. לא, התקדמתי 25 ואני לא רואה שום דבר. אני מניח שאני אעשה ברייס אקשן. זה דודג' אקשן, רק שאלם כל הזמן אומר לי תגיד ברייס כי זה נשמע יותר כמו ברייס מסע דודג' אקשן. אוקיי, אברוס. זה פועל, אתה רואה שחר? כן, אחרי שאתה מסביר את זה. אני באמת לא רואה כלום. אין לי מושג איפה הקרב. אמרתי שאתם שומעים, ברגע שאתם מתקרבים לסף של התעלה, אתם שומעים את החפירה של התולעת מגיעה מצפון. טוב, בוא נתקדם, כמו שהגענו לכאן, נצמד לקיר פשוט. אוקיי. אז לפה. ולפה? כמה זה? 30 פיט וכמה יש להיינה? להיינה יש 50. פה. ואני אעשה... אני אשכין אקשן ל... זה לא מסכנים, האם לא יהיו הפתקנים? לא, נפוך, נפוך.
אני עובר את הדרך שלי, הולכת צפונה. אברוס, אני מסכים, הולכת דרומה. אוקיי, אוקיי. שנייה, אז אני חוזר, הייתי פה בערך? כן. למען האמת, לפי הסמן, הייתה כאן. אהה, זה יותר טוב. נדע. אני יכול לעשות reset movement. רגע. reset movement. יש reset movement. אוקיי, נו למה זה לא תופס לי? אוקיי, שנייה. אתה מנסה לעבור דרך קירות? לא, אני לא מנסה לעבור דרך קירות. אז מה אתה מנסה לעשות? אתה בטוח שאתה לא מנסה לעבור דרך קירות? עכשיו ניסיתי בטעות לעבור דרך קירות. נו, אני לא רואה. God damn it. שנייה. השתמש בחצים פשוט. כשתבקש עזרה מהרן, אני מנסה להגיע לנקודה הזו, אז זה לא פועל לי. אוקיי. נהדר. ו-Action Toll the Dead. אם אני רואה את התולעת, או תוקפים אותנו. אוקיי. כשנתראה על המהירות של ה-30, אז היא תלך עד לכאן. הסקלדר פשוט עוקב אחריה. ו... היא מסתכלת עליכם ככה בחשש. מה קורה? מה עושים? תורי בריא. אוקיי, אז אני מוציאה את המדתם. אני אף איתו... רוצה לעוף איתו בגובה הרצפה, אבל לא, אני לא יכולה לעקוף אותו. למה? עלית על מטה... עלית על מטה... בואו נכוון את זה ל-10. ואת רוצה נגיד להגיע לפה זה 35. אוקיי. האם אני יכולה לאסוף את שנטרלה? רגע. את גם אדם ולכן 25 תנועה, אבל את ברברית ולכן יש לך פלוס 10. זה 35? כמה יש לך? היא ברברית, מקבלת... 35. אבל יש לך גם פליי 50. אוקיי. זה אומר של... שנטרלה היא large, you cannot bring her. יש גם מגבלת מס על המטטים. כן. אבל ברגע שאבריל זזה, אז גם הוא מתקרב. עמוד. אוקיי, אז רגנר רוצה טרמפ? Sure. אתה פה. אוקיי. אז יכול להמשיך עד לכאן ולאסוף אותו על הדרך. כן. סבבה, סיימתי. אני רוצה בתור האקשן לזוז עוד 50. אוקיי, לאן? למעלה. עד 100. מסך שלי קטן. אם תרשי לי, אוקיי, בסדר. בסדר, לפה. אז רגנר יגיע לכאן. תולעת? תולעת. היא לא ביוזמה פשוט. היא כן. רואים אותה בקרוסלה, לא בקומבה טראקר. זה מוזר. אבל אתה שומע את החפיר מתקרב לכיוונכם. למה היא לא בקומבה טראקר? אני לא מבין איזה קרוסלה, אני מחפש מלא קרוסלה ואני לא מוצא קרוסלה. ככה הסימון של הקובייה? מצד שמאל אמור להיות לך קרוסלה. כן, מתחת לקובייה. אוקיי. אז אתם שומעים את הדבר הזה מתקרב. מה מידנט עושה? מידנט מאונט על ה... איך שקוראים לו? וויזל. וויזל, והוויזל זז 40, אז היא תזוז 40 לפה. אוקיי. וזהו. אין דש, שואל. לא, אני שומר על החוק ביתי וברגוע. אברוס? יו, למה לא? אנחנו רוצים פשוט להמשיך להיצמד לקיר ולפנות צפונה? שנייה רגע, איפה המפה? קדמת, איפה המפה? אני אתעסק עם זה אחר כך.
30 פיט. 20. אז מישהו מודד את כל האורך של המפה? כן. ואני אעשה עוד אקשן ל-100 פיטים. אוקיי. זהו. הוא יזוז עד לכאן ואז הוא יזוז עוד לכאן כדי להצמד לשם. תורי בריל. לא, אנחנו נמשיך לברוח, אין לי משהו יותר טוב לעשות. זה לברוח או לתקוף? אתם לא הולכים לאיפה שהמפלצת? אין סיבה להילחם בה. אנחנו לא יכולים... can we break it? Yes, yes we can. No we can't, even if we tried. בוא להרבץ למשהו. רגנה, רסל את הכעס, את הכעס והזעם שלך, אתה מספיק חזק כדי לעשות זאת, אתה לא מגנה. כן, רגנר נמצא עם אבריל. נכון? הלו? או, כן. טוב, אני ראי, כשאבריל אמרה שאני תופס טרמפ, היא פשוט גוררת כזה. לא, אתה לא מטטה. טוב, אז אם אני מטטה, אז אני ממשיך פשוט בדוג'ק, שאני אין לי מה. רצה ומושכת אותך, כן. אבריל חזקה עשית פשוט לתפוס אותך ולזרוק אותך על המטטה, פשוט. שור. כן, כן, אז שור, אני פשוט אמשיך עם... רגע, שנייה. אלם, אמרת שאתם רואים את ההיט פוינטס, אתה רואה גם את ההיט פוינטס של הבורוורם? כן, אמרתי לך, של הבורוורם אני רואה, זה מה שאמרתי, אני רואה של כל המפלצות פה, של כולם, הכל. כן, לא רואים את המספר, רואים אבל... אני, לא, לא, אני רואה את המספר בקרוסלה. 381. גם אני רואה את המספר. בקרוסלה כן, נגיד לקרבים יש 92 תוך 92. דרך אגב, אלא, אנחנו עשינו מנוחה קצרה רגע, אם את רוצה להשתמש ב-Hit Dice, לרפא את עצמך. You shouldn't be able to, אבל... אוקיי. אבל אנחנו רואים, יש לה 381. כן, בסדר, רן אמר שיתתל בזה, בינתיים תתעלם. אבל אני לא יכול להתעלם, אני יודע את זה. שיר זזה לפה ואומרת... תזיז אותי משחק, אלעם אומר. אני על סרגל, כן, סורי. ארת צ'נטרלה, תשמרי על עצמך ביני לבין הקיר, והיא עושה ready action dash להישאר לעמוד בין צ'נטרלה לתולעת, כאילו. היא צמדת לצ'נטרלה להיות מחסום. אוקיי, רן? אוקיי. להתקדם איתה כשהיא מגיעה לידה, לעשות ready action dash. אוקיי. היא תזוז 30 לכאן. אין לה דאש? כן, כן. וכן, וזה פועל נפלא. I use my ready action. 16 בהיט דייס אחד? דאם. זה המקסימום. כן, זה עדיין מלא. רגע, איך אתה רואה את זה? זה היה וויספר. זה קפצה של השורט רסט, גם לי. כשמישהו עושה שורט רסט זה מקפיץ לכולם את השורט רסט. אוקיי, שורט רסט הזה, אוקיי. כן. אז אתם רואים... אתם רואים את הדבר הזה מגיע ב... במנהרה, ופשוט מוציא את הלוע שלו החוצה, אבל הוא מטר משיר.
בינתיים זה יזוז לכאן והמשיך לעקוב אחריכם. מידנט רואה את הדבר הזה, צץ למידנט רעיון. כן, הם יודעים שהם לא אמורים לתקוף אחד את השני, נכון? והיא פשוט מטפסת על העכביש. אוקיי, הוא לא מתנגד. שלחי לפחות את הוויז, שלחי את הוויז אליה ורוס לפחות, יואל, אל תשאיר אותו לבוץ. מה? שלח את הוויז אליה ורוס או משהו שלא ימות לנו. גם הוויז מטפס. אוקיי. אתה רוצה שאני אגלגל משהו על זה? הוויזל צריך... יכולים לטפס. סמוך עליי, הם הרסו לי דברים פה שלמים. אוקיי, אני לא אתווכח על זה, תמשיך. מה אתה רוצה שאני אגלגל? לא, עזוב. אז אני מחזיק את הוויזל והוויזל מטפס על הארד. אוקיי. פופ גוז דה וויזל. בסדר, אז מידנייט היא הרירגארד שלנו. ריר גארד. ריר גארד. ריר. ריר. זה ממש כמו כשאתה... איפשהו בתוכנה שלו יהיה כתוב לא לתקוף את הכבישים של המתכת, הם חלק ממני. או זה לפחות האימון של מימן. והשיר עושה. שיר אומרת, טוב, נראה לי, היא מסתכלת כזה על התולעת, מסתכלת, אוקיי, שנטרלה, נראה לי אנחנו בטוחים, את יכולה להתקדם צמוד לקיר פשוט. תלכי ישר לאברוס, תהיה בסדר. הכביש הזה... פשוט... לך אחרי שנטרלה. זה ששנטרלה, השני הוא לא. וזה גם יצמד אליכם. היא... הלך אליו הרוס. אירה, אנחנו יכולים לעבור את כל האזור הזה תוך כדי שמירה של 30 פיט מהבור של השיר אומרת. כן, זהו, שנראה לי שעשיתם את זה. אז... אתה רוצה להביא אותנו לכאן וזהו? אז אתם הולכים והתולעת נראית כאילו עוקבת אחריכם. כן, תצליח עלינו. נראה לכם שזה בגלל הזה, כאילו? אנחנו מצליחים לראות מה יש כאן, באזור הזה. שהיא רואה את זה בלי בעיה. כן, שהיא רואה בלי בעיה, והיא אומרת זה. צינור ענקי כזה, כמו גשר שהקטנים מרכיבים, וזה מה שהוא אומר שהוא בונה כדי להיות נכון ללכת. אתה יכול לפחות לראות את הסקאלה דרך, הם מפיקים אור, שהם מרתחים כל מיני גרוטאות לקשת הזאת. לשיר יש את כל הדבר הזה בתוך הוויז'ן. היא פשוט מתארת לך איך זה נראה. נראה, היא עושה אפילו מיינר רזולוז'ן כזה של מבט מצד אחד, מבט מצד שני. אם ערן רוצה להראות לך רגע איך זה נראה, אז הוא מוכן, אז אם הוא יסכים, אז סבבה. אני לא הולך לסדר את זה כמו שזה... אוקיי, אז לא נורא. הגענו לגשר כי בואו, אוקיי? כן, כן, כן. כן, בואו נניח את עצמנו פה ליד הגשר, רן, זה בסדר מבחינתך? זהו, אני רוצה לראות איך אתם זזים. תסמנו לו מסלול. אמור לקיר וממשיכים מה. כן, זה הנקודה שלא עוברים. כן, מסלול. שנייה. מסלול. זה X לא להגיע אליו. למה אתה לא מצייר לי X? הנה, אוקיי. איפה הוויזל שלי? הוויזל שלי פה? לא, נשארתי את הוויזל שלי איפשהו. וויזל. אז כן, זה נראה שה... תולעת פשוט עוקב... מה אם נצייר בטמפליט ככה סתם? כן, מאיפה? אני פשוט עשיתי את ה-X לאיפה או לא... את הנקודה הכי מסוכנת של... תימנעו ממנה. איבדתי את הוויזל איפשהו. אני אמצא לך, אני אמצא לך אותו. אין הוויזל. אני מעז אותו אליך, יואל. ביץ'. שמתי, הנה, שמתי אותו ליד הגשר, אתה אמור לראות אותו. לא, אל תעביר אותו ליד הגשר, אל תעביר אותו ליד הגשר. בסדר, הנחתי, זה בסדר, זה לא באמת שם, זה רק כדי שיואל יוכל לתפוס אותו. אוקיי.
היא נמצאת ליד הגשר מחכה. אתם רוצים שנשאיר פה את שנטרלה יחד עם הכבישים שישנרו עליה, ואני פשוט אעשה טלפורט אתכם ישר למחנה שלהם על הגשר, או ליד הגשר? מה? עוד פעם? פשוט אני אטלפרט אתכם בתוך הבור לפה. אתם רואים שאתם מגיעים לשם, היא עוקבת אתכם? לא, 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 זה הזיז אותי, ערן, תבטל את התנועה שלי, תבטל את התנועה שלי, תבטל את התנועה שלי, לא! יא. לא מסתכל. לא עושה לעצמי ספוילרים. זהו, אז היא מגיעה לפניכם ובאמת עומדת ככה על יד הגשר, שאתם רואים מרימה את הראש שלה מהתעלה והלהבים שלה ככה ונהיה כאילו היא מחכה שתתקדמו. מידנייט מסתכלת עליה, אתם רואים את מידנייט מוציאה, מותחת את השרבונים כאלה? הולכת להפוך לצב בקרוב. לא מעדיף, אנחנו פשוט יכולים לתקוף אותה מכאן עד שהיא תברח. למה? תחשבי, אני בא, זורק את הצו על הגובלינים, ואז משחרר אותו. את יכולה להפוך רובוטים לצבים? שום דבר בלחש לא מונע מקרי... פולימורף לקריצ'ר. אני לא יודע, אני לא זוכר את הלחש בעל פה, תבדוק אתה. אני אטיל על זה היט מטל רמה שנייה, בואו נתחיל מזה נראה מה יקרה. לא ניסינו את זה פעם קודמת? לא, ניסינו להתנגש בזה עם אוסף של פרות. רן אמרת שזה מאשר היט מטל. מה, באמת, אין שום בעיה עם פולימורף, יואל. אלא אם כן זה חסין בעצמו. אני לא חסין לפולימורף. כן, אלא אם כן זה חסין לפולימורף. ויש הרבה קונסטרקט שחסינים לזה. במיוחד מישהו שלא יעביר אותם מצורת הענק שלהם לצו ואז יזרקו אותם להופ גובלינים באופן ספונטני. ערן, אמרת שאתה מאשר על זה היט מטל, נכון? כן. קול, לטס גו. אז... אתה סתם מרגיז אותו. אז אנחנו הולכים להרגיז אותו עד שהוא בורח, כן? שלח את היט מטל. אוקיי, אז שיר מוציאה כזה פעמון מהקומפוננט פאט שלה ומתחיל לעשות טינק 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 אחרי שהוא מתחיל את ההיט מטל שלו. בלי הפסקה. כן, זה save or nothing וזה טול דה דד. שעברוס שלח טול דה דד. שנייה, אל תשלח את הלחש עדיין. 23. אנחנו מתכננים לעשות לזה ברוט פורס עד שהיא בורחת. יופ. זה לא משנה כמה היא מגלגלת. לא, אני ברור, אבל אני פשוט מופתע מהרמת וויזדום שלה, זה הכל. ציפיתי שזה יהיה הרבה פחות וואי. איראן, אתה רוצה להתחיל לגלגל את זה? להגיד לנו שהיא בורחת אחרי כמה דקות שאנחנו מתוקפים אותה עם טול דדות והשנית אותם? עוד שנשאיר את זה, אנחנו הורגים אותה. מה קורה פה, איראן? תאר לנו מה קורה, אנחנו מתחילים להעיף מהנחשים. רגע, היט מטל פשוט פוגע, נכון? היט מטל אוטומטית פועל מצלים בשביל יכולת לזרוק את החפץ. הוא לא יכול לזרוק את עצמו, אז הוא מתחיל לחטוף נזק. כן. אוקיי, אז אתה מחמם אותה, ואתה רואים את הפלטות שלה מתחילות להתחמם, ובינתיים נראה שזה לא מזיז אותה. זה נראה שהיא חסינה לזה? לא. אוקיי, אז אני אמשיך בתורות להספים טול דה דד ביחד עם בונוס אקשן לחמם עוד ועוד. כפול 2d8. תן לי את זה שוב. עכשיו כל... לתת עוד פה מיט מטל? כן. שור. כי זה היה אני. שנינו מטילים עליה את זה. אז תביא גם. זה מידנייט שלך, את הראשון. אני רואה... זהו, זה מה שאני רואה. הנה, שיר, תעשה, תתחיל גם היא. לא, היא פשוט תוציא פעמון ותתחיל לצלצל בו. טונק, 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 טונק. לא מזיז לה. זה משעשע אותי שזה מוגדר כאטאקרון. משובה. כן, למה זה מוגדר אטאקרון? למה הגעתי לשם? שלחתי לך שוב, אבל... אני לא יודע למה הגעתי. יכול להיות שבטעות לחצת על הכפתור של ה...
מערה במקום לחוץ על התולעת. וואו, 18? אוקיי. יופי, אז אנחנו בגדול, אכפת, אתה רוצה להגיד מתי להפסיק לשלוח את זה? לא, תן לי עוד היט מטל. אוקיי. זה לא אמור להיות קריטי, זה לא אמור להיות מסוגל להיות קריטי. כן. אמור להיות שמונה נזק, זה אמור להיות שמונה נזק, זה בשום המוגדר להם כאטאקרן, במקום כסייב. אז תסדרו את זה. מה? אוקיי. הסייב גם ככה לא רלוונטי פה. זה העניין. אז אתם פשוט יושבים שם ככה ומחיימים את הפלאס שלה לוהטות לאדום, לכתום, ועוד בשביל שלב היא פשוט מושך את עצמה חזרה ומתחפרת חזרה באדמה. יופי, עכשיו, תנו לי קודם כל לנסות לעבור למקרה והיא, ובאמת למקרה והיא עושה אמבוש, ואחרי זה אתם תעברו מהר. אוקיי. אני חושבת שבאופן עקרוני, אנחנו כן צריכים לארגן בלונגרסט הבא אוסף צבאות, שיר. מה לעשות? אוסף צבאות. תחום השיר יש אליי, לא אכפת לי. אבא רוס, אתה מקבל את הבית שלי ואת פעלי החיים שלי בשד אופל, כי אתה היחיד שמשם. חיות, באמת, זה מה שאני מקבל ממך. טוב. אתה יכול, יש אנשים שדואגים להם. אין בעיה, אין בעיה. אבא רוס, יש אנשים שדואגים להם ומקבלים הרבה כסף לזה, זה בסדר. אוקיי. זה הכל בשולה מהקופה שלי בתור גלדיאטורים. כן, שניצחתי והכל. כן, זה עבר. אני אמשיך לעמוד כאן למקרה ויתר, תחפש מטרה קלה. אוקיי. שצ'נדרלה והכבישים יישארו איפשהו פה מחוץ לטווח ראייה של הובגובלינים. בבקשה. שהם יבואו גם? אם אחד מהכבישים עוקב כן, אבל אני חושבת שעדיף, בגלל שהטבעת לא באמת שולטת בהם בצורה ישירה, עדיף כאילו לא באמת, לא באמת משתפים איתנו פעולה. זה נראה שהם עוקבים אחריכם ונשארים אחורי הבן אדם האחרון, שכרגע זה שצ'נדרלה. אוקיי. כן, אנחנו לא רוצים שצ'נדרלה תיכנס לטווח של קרב. זה כל העניין. חבל? או אנחנו חושבים שהוא עושה בחבל? שלחי אותי בחבל. ואז אם אני עוברת בבטחה תשלחו גם את עצמכם. אוקיי, חבל. חבל! וישר כזה אפה וכזה מציגה את הטבעת על האצבע שלה. איך אתם מעבירים ג'יינט היינה בחבל? זה יכול, זה בתוך הטווח של המסה שהוא יכול. הוא יכול, כבר עשינו את הקישור הזה. לא, זה לא עניין של מסה, זה עניין של אחיזה. קושרים את ה... קושרים את ה... בצד השני שני גמדים, והחבל מרים. אוקיי, אוקיי. אז בואו נעשה רגע קאט לכולם עומדים שם. לא על הקירות. לא, מידנייט, לא על הפלסייד, זה מסוכן. אברוס, אתה נשאר. טוב, אברוס החליט להישאר פה. אני רוצה לזוז, אני פשוט אין לי מקום עם החבר'ה. אתה אומר שאנחנו שמנים? כן. לא, הם הבעיה, לא אתם. יציבים. כן, כן, מידנייט. מה וכאילו, כוכב עם ההינה וכזה. וגם היציבים. שיר כזה אומרת, מידנייט, מי שאני מפחדת שיברחו זה אלה. כאילו היא שולחת לך תמונה מנטלית של הצד האחורי. אני הולך להסתכל אם אפשר לשחזר יער. אובייסט, לא? טוב, תהני עם היער, וכזה עושה ליער גוף, כזה, את האצבע שלה. אז אתם עומדים שם, והיא מסתכלת עליכם. אה, דאגתם את זה. יופי. יופי. תעזבו פה את האזור, כי אנחנו לא אוהבים את מה שעשיתם פה ליער. אנחנו לא רוצים שיגדל מחדש ולא יקרה שוב. כן, בסדר. ושיר, תגידי להם שלא ילכו לשם, לבית של... אני כבר לא סגורה על מה השם שלו יותר. כן, השארנו את רוב המלכודות פעילות הבית של זוקס, אנחנו פשוט דילגנו מעליהם, אז אל תיכנסו לשם. גם ככה הוא, לקחנו את כל מה שרצינו משם. כן, לקחנו את כל מה שרצינו משם, אירן. את שני הספרים. כן, איפה הסקלדר? בכל האזור. אוקיי, תביא את הטבעת. שהורידת את הטבעת מוסרת לה. תפס את הטבעת.
שם אותה על ילחץ. מה את הבת הזו אמורה בך לעשות? היא את הבת שליטה של הסקלדר. את בטוחה? ראינו אותו משתמש בה. ירגוף, אני יכולה שנייה לדבר איתך בצורה רצינית? מה זאת אומרת? אנחנו לא רציניים? אני מאוד רצינית. למה את חושבת שזאת הבת שליטה בסקלדר? יש לך הוכחה שהיא קסומה? יש לך קוסם שראה את זה, בדק את זה? כשעקבנו אחריו לפה, ראינו שמשתמש בטבעת הזאת כדי לשלוט בהם. אני הולכת לספר לך את האמת. כל המקום פה בשליטה ישירה של טרוביאנד והיצירות שלו. הטבעת הזאת זה ליופי. אנחנו יודעים שזה המקום של טרוביאנד, בשביל זה אנחנו באים לפה, בשביל כל היצירות האלו. כן, הטבעת לא עושה כלום. מה זאת אומרת הטבעת לא עושה כלום? זה יצורים בשליטה שלו ושל היצירות שלו, את סתם בזבזת הזמן על הטבעת. הוא לא היה פה כבר שנים, איך הוא עדיין שולט בהם? נראה לך שקוסם כל כך חזק לא ישאיר אמצעי שליטה בדרך? איפה מידנייט? תישהו אומר יש משאירים פמיליארס, בפטירה של מדגוף יש לו, ישאיר שם פמיליאר, ישאיר שם סלד וישאיר שם, איך קוראים זה, הומונקולוס שישלוט במקום. שני פיירי דרגונס. וכן, גם שני פיירי דרגונס, תודה רבה. היה רק פיירי דרגון אחד והוא היה אורח לא רצוי. לא משנה, הפיירי דרגון היו פולשים, אבל בכל מקרה של אף אחד לא היה אכפת, אבל בכל מקרה. איש, נראה לך אולי ישאיר פה דברים? רגע, אז... את רצינית? אז איך מפקדים על הסקלדר? מפקדים על הסקלדר וכך שמתחננים לטובה מה... ממערכות השליטה שלו, אם את יודעת איך לפעול איתם, והם די כועסים עליכם שריסקתם את היער. אז, שרפת את עצמכם. הדרך היחידה להשתלט על הסקלדר היא לעשות הסכם עם מי שהם סומכים עליו. היא כזה מצביעה עם האגודל שלה על הגמדה, כזה. היא. אז, כן, אבל היא שליטה של ממלכה, ואתם תצטרכו הסכם בתור קבוצת של צבא שכיר כנראה לעשות הסכמים איתה אז. זה ידרוש את ההדקורטר שלכם, אז. היא מלכה. אם את חושבת על לחטוף אותה בהצלחה. לא, אני פשוט תוהה מה מלכה עושה בתחת הזה של... של הממלכה... של ה... כן. שיר כזה שולפת את הבגן מקומה שיש שם אותה. את מכירה את הסמל? לא. זה הסמל של משפחת מלרקין. אוקיי. מי שהיה מבוך, מי שבמקור היו פה. יש פה את הארמון שלהם. ושלטו על האזור. גמדים הם מאוד מאוד סנטימנטליים ואוהבים את ההיסטוריה שלהם. היא כזה מחזירה את המגן לגב שלה. אני לא מכיר את ההיסטוריה הזאת. את חכמה מספיק. חוץ מזה, אם לא שמתם לב שיש רעידות אדמה בזמן האחרון. אני רוצה ששיר תגלגל פרסוויז'ן. אין בעיה. אם זה כישלון, אני אשתמש בסורסרי פוינטרל. אבל אני בדיוק באתי לעזור לה. ככה מסתכלת עלייך, מסתכלת על הטבעת. פאק מי, היא מורידה לטבעת וזורקת אותה על הרצפה. הטבעת נקברת. היא עדיין יפה. היא נקברת איזה סנטימטר לתוך האבק והאדמה. אני אקח את זה. אני לוקח את הטבעת שאני הכנתי בעמל רב. אתה אומר את זה? אני אשתמש בה. לא, אני לא אומר את זה, אני חושב את זה. אני לוקח פשוט את הטבעת. הטבעת יפה, למה לזרוק אותה? ואני מכניס אותה ל... לפי מה שאתם אומרים לנו, כל מה שרצינו להשיג פה, אי אפשר. כן, הטבעת עדיין יפה. היא פשוט ככה מסתכלת על כולם. אוקיי, everybody, pack it up! סורי, מידנייט, אין קרב. אוקיי, דרך אגב, כמו שאמרתי, אם תרצו באמת עם גוף חזק שנמצא בשלום פה עם המערכות שלו, דברו עם הגמדה, היא שליטה שתקשרה איתם, כן ידרוש מישהו בדרגה גבוהה יותר ממך כנראה. ברגע שהיא אומרת לכולם להתחיל לארוז, אז אתם רואים באמת, חלקם נאנחים ברווחה, חלקם פשוט מיואשים, אתם שומעים כל מיני מלבולים של... שזה חיכינו פה שבוע, ודברים כאלו, והם מתחילים... רק שבוע, וואו, אבל יש להם פאקינג מזל. הם מתחילים לפרק את המחנה לאט לאט. יפי.
עזוב, יש להם חיילים שמתו במלחמה להיכנס לשם. כן, דרך אגב... אגב, בעצם קיבלו שמירת יישובים שבוע, כן. דרך אגב, היה נחמד מאוד להכיר בכם, אנחנו נשמח באמת לראות אם יש לכם עבודות לעשות בהדקורטרס שלכם, מתי שתהיה. אני מציע שתתרחקו מהאזור שלנו, הבסיס שלנו, ובמיוחד מדום קראון. לפחות ל... דום קראון זה השליטים שלכם או האזור שלכם? זה הבוס הגדול. את בטוחה שהוא לא יוצא הצעות עבודה? הוא יהיה מאוד לא מרוצה מהתוצאות של המשלחת הזאת. הוא לא יוצא הצעות עבודה. זאת אומרת שישימו אותנו בזה. לא, מה קשור? יש סיכוי שישימו אתכם, יש סיכוי שישימו אותנו. אני צריכה לחשוב עליך להסתרת לזה. אני לא אוהבת לזה. אנחנו צריכים להבין שאת לא הולכת להאשים אותנו. אני צריכה לחשוב עליך. שימו לב לתנועות הגוף שלה. זה הולכת להיות בעיה אם תאשימו אותנו, את מבינה את זה. היא אומרת, אני צריכה עוד לחשוב איך אני מספרת את זה, לפחות, קח לנו לפחות עוד יום לפרק את כל המתקן פה. את מבינה שהיא... מה שקוראים לבוס דום? דום קראון. דום קראון. כן. כתר ה... היום? אני רואה קשר טלפתי ממין אז can I start breaking them? לא. אז את מבינה שזאת תהיה בעיה מאוד מאוד רצינית אם אנחנו נואשם, כן? זאת כבר תהיה הבעיה שלכם. לא, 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 זאת תהיה בעיה שלך. את מבינה שזאת תהיה בעיה שלך אם אנחנו עכשיו. היא עושה פליק מרימה על העיניים שלה את ההלם אוף טרור. מבינה שזאת תהיה בעיה רצינית אם אנחנו עכשיו. היא מסתכלת על זה ולא נראה שהיא מורשמת כל כך. למה שזה יהיה בעיה שלנו? אתם לא תצאו מכאן בחיים אם את הולכת להאשים אותנו. כאילו, אני מצטערת. אמרתי, אני צריכה לחשוב עליך, אני מספר את כל הסיפור הזה. האם את מסוגלת להבטיח שאנחנו לא נואשם? בצורה שהיא מצביעה על הגמת שם, הוא יאמין לך. או שאנחנו הולכים להיכנס למצב רע מאוד. מסכת על הגמת, למה שאכפת לי אם הוא יאמין לי או לא? לי אכפת אם הוא יאמין לך, אני מאמינה לו. לא יודעת מה להגיד לך, מה להגיד לך. אני אומר לכם מחשבתי, באופן עקרוני הם מרושעים ואין לי בעיה להיכנס איתם לקרב השאלה. זה אפיון יתר על בסיס גזעני, מגדרי ו... לא, לא מגדרי, זה בסיס, זה גזעני, זה... לא, זה סטריאוטיפי. לא, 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 זה כאילו... לא יכולת להגן על עצמם. שחר, זה כמו שתגיד... הריסת היער מבחינתם זה פעולה טקטית. כן, זה פעולה טקטית שצבאות עשו במהלך שנים. אבל זה לא סתם יער, זה פטריות שיכולות לחשוב ולדבר אינטליגנטיות. שחר, שחר, שנייה. הריסת היער זה פעולה טקטית בדיוק כמו, בדיוק כמו הריגת צפרדים קטנים. אני אניח שכל זה עובר בקשר הטלפתי. הכל עובר בקשר הטלפתי. אם ככה, אז לא אמורה להיות לך בעיה עם זה, כי זה מה שעוד עשית. יש לי בעיה עם האריג של אנשי הפטריה, יש לי בעיה עם האריג של אנשי הפטריה. למה העברת את אברוס לשם? כי הם לא יתנו לכם ככה סתם להיכנס כשאתם מאיימים עליהם ככה. כן. בסדר, אברוס כבר נכנס כאילו עם החיה, זה היה לא כאילו זה. הם לא יתנו לכם להיכנס. לא יתן לי לעבור? לא. אז... אני רק אומר שאני לא יודע אם זה הדבר הכי נכון לנו לעשות, אבל... אם אתם חושבים שזה יגרום לבעיות, ההחלטה שלכם. ירגוף, את מבטיחה לי שאנחנו לא הולכים להיות מאושעים פה עכשיו, או שהדם שלך מבטיח לי שאנחנו לא נואשם? אני לא יודע מה את מצפה שאני אגיד. תבטיחי לי משהו ותגידי ותהיה אמינה בנוגע לזה. אני מבטיחה לך שיקח לי עוד יום לאסוף את כולם ואת כל הציוד שהבאנו לפה, ולרדת למטה שוב. ויש לי את הזמן הזה לחשוב על איך אני יכול לספר את הסיפור הזה. אוקיי, אז מחר אני נפגש איתך פה, או שאנחנו
או שאתם לא יכולים לעזוב. מה זאת אומרת, אנחנו לא יכולים לעזוב? זה לא ברור מספיק שאם אנחנו דועשם, אנחנו לא נאפשר לכם להיות חיים כדי לספר שאתם מאשמים אותנו? בתגובה לזה... תשתה את זה בצורה טקטית! בתגובה לזה, אחד של הידה שולף את החרב שלו וכזה פשוט מניחה אותו... יופי, כן, תשלוף את החרב, זה לא משנה. יאללה, אני שולף את הגרזן ואת הזה, כשהוא עושה את זה... אוי, בואי, תירגעו שנייה, לא צריך באמת נשקים כדי להרוג מישהו. תשמעי, באנו לפה לבצע משימה, המשימה נכשלה. כנראה, לפי מה שאת אומרת, המשימה נכשלה, הייתה, היא נכשלה עוד לפני שיצאנו. אז... היה לכם אינטל גרוע. כן, אז את צריכה להאשים את הסיירים, את הסיירים. המידע שלנו פשוט היה, יש פה מישהו ששולט בצורים הטכנית שאנחנו יכולים אולי להשתמש לטובתנו. מה שראינו זה את הננס הזה מסתובב עם היצורים האלו ושולט בהם. אז כנראה שאנחנו צריכים אולי לחשוב על כל הנושא הזה מחדש. ובינינו, גם אני לא רוצה לחזור למטה כל כך מהר. אני יודעת מה מחכה לי. אוקיי. תגידי, אנחנו רוצים... רגע. רוצים להציע להם דפקשן? רגע. מישהו מעביר את זה למידנייט? תגידו שכן. את מה? את מה שהיא אמרה עכשיו. את מה שהם לא חושבו למטה? כן, שיר אומרת גם. רוצים להציע להם דפקשן? יש לך צבא שכיר פוטנציאלי. כן, let's offer דפקשן. כן, אנחנו יכולים להציע הגנה. אנחנו! פאקינג פורס, ויש לנו את העיר מאחורינו. הם לא חייבים לחזור למטה, הם יכולים להיות שלוחה שלנו כאן. אבריל, את רוצה להציע להם להיות? אבל תצטרכי כוח שמאבטח את סקולפורט אחרי שנתפטר מהגולגולות. זה קל להיפטר מהגולגולות, אבל זה דיון אחר. בוא נדע, נשים אותו לתולעת. יש מה לעשות איתם כרגע כאן, כי חוץ מהיער אין פה איזשהו אזור ש... כרגע כאן אפשר לשלוח אותם בתוך כוח תומך לכוח אפור. כן, אפשר לשלוח אותם לכוח אפור לתמיכה. אחרי שהם יסיימו... שיחכו פה עד שכוח אפור מגיע? כוח אפור לא יגיע לכאן. את כן יכולה להשתמש בהם כדי להבטיח אחת מהקומות האחרות שניקינו. כמו ה... איזה קומה ניקינו? בקומה 3 ליד סקולפורט יש מבצר הור גובלי נטוש. בוא נשלח אותם להחסן את המבצר שלה. נכון, זאת יותר עיר גמדית ישנה הרוסה. אפשר לתת לה שליטה בתור המנהיגה. הם מקבלים את ההגנה שלך רק שהם צריכים לה call to arm מתי שאת צריכה אותם. זה כן יעלה לנו כסף, אבל לסחור אותם, אני מניח שמה עושה. אז אין להם מקום לבוא, ומבטיחים שהיא לא תהיה בבעיה. בסדר, בינתיים אנחנו נשלם להם להתחלתי קצת מהזהב שיש, אדריל תחזיר לנו אחר כך. אוקיי, תשאלי אותם אם זה בכלל רלוונטי להם. אוקיי, ינגוף, אני יכולה להציע לך משהו, אפשרות אחרת? אפשרות שלישית? מה זאת אומרת? מה היית אומרת על להשתלט בתור צבא שכיר על מבצר שהיה שייך לקבוצה הופ גובלית אחרת של שכירי חרב שעזבה את המקום בברכתנו והלכה למקום אחר? מה דעתך להפוך למנהיגה של שבט משלך? במקום אחר. אז את חסות הכתר הגמרי. בדיוק. את יכולה לקבל מנהיגה חדשה, כנראה יותר נחמדה לפי מהסיפור שלך, כי נשמע כאילו הולכים להעניש אתכם קשה. לקבל כמובן הספקה, לקבל מקום חדש לגור בו ולשהות בו. כאילו צריך לנקות משם חלק מהגופות כי הייתה מתקפה על האזור, אבל זה לא בעיה. כוח אפור ניקה כבר, נפלא. אתם תהיו נכון לעכשיו מוקפים בכוח צבאי ידידותי, ותוכלו לקבל משימות על דעת עצמכם ולמקרה הצורך לענות לקריאה לכתר של המלכה, וכמובן תקבלו על זה תשלום של צבא שכיר. כאילו, יש בגדול. כשאתם אומרים את זה... אתם יותר קרובים לעיר, וככה תוכלו לקנות דברים, וזו עיר גדולה. כשאתם אומרים את זה, אתם שומעים מסביב כל מיני מלמולים של
מה, היא הולכת לבגוד בדום קראון, ואנחנו הולכים לבגוד במנהיג שלנו, ומה זה הדבר הזה? זה ככה לא, ככה לא נגינו מתנהגים, והיא מסתכלת עליכם. ומה יהיה כשהבוס יבוא לחפש אותנו? נפלא, תגידו לנו, אנחנו נתמודד איתו. יהיה לכם את כוח אפור שיעזור לכם להדוף אותו. באמת הוא צריך לפלוש דרך כוח אפור, דרך הקוסם, ולהיפגש איתנו בדרך כל קודם. כנראה אם הוא יעשה משהו, אחד מהשטויות האלה, לא יהיה לך מנהיג. אני מניח חוזרת לדבר. אם את חושבת שהצלחנו לעבור איפה שאתם לא הצלחתם, נכנסנו לתוך המצודה בלי הסודות שלכם, אתם מאמינים לנו שאנחנו... כן, נכנסנו למצודה, שמענו את הפיצוץ עוד לפה. את רואה אותי פצועה? את רואה אותי פצועה? שיר חטפה? רק תפור עם היטפוינט דמג' זה, את רואה אותי פצועה פה? אני עמדתי מול הפיצוץ. רגנר הוא בעיקר הזה שקולט את זה שהרוג גובלינים אחרים מסתכלים עליה במבט כזה, חלקם חוששים, חלקם קצת מזלזלים בה על שמיכה שוקלת את זה ומסתכלת על שיר. כמו שאמרתי, יש לנו עוד יום פה לפחות, אני אחשוב על זה. אין בעיה, אנחנו נחכה לכם פה מחר לחסל אתכם או לקבל אתכם בברכה. אנחנו נשאיר כמובן עין צופה עליכם. יש לנו קוסם, זה לא בעיה. אוקיי, מה אתם עושים? אז בואו נלך לגמדים הבוערים? לא, לא, בואו נעביר את הכבישים עם הפטריה ל... כן, אל תתקפו עכשיו את הסקאלה דארס והפטריה שעוברת. אוקיי, הנה גם הוכחה שהמלכה הגדולה שלנו יודעת לתקשר איתם. כן, אל תתקפו אותם, הם יחזירו, וכזה, לא, בטעות הזה עשית עצמי. Can I kill only one of them? לא. מה שאתה חושב, אם יש לך את הכוח מחר בבוקר, אתה תחזיר אליי את היער, מסכנה. מידנייט, מחר אנחנו נראה אם אנחנו הורגים אותם או לא, בהתאם לתשובה שלהם. אוקיי, אחרי שאתם מעבירים אותם, מה התוכנית? מה הרעיון? הולכים לאדרס. אנחנו משאירים כאן פמיליאר של אוברוס בטח, לא? חבר'ה, אני מציע להתיישב פה. כן, בואו פשוט ננוח פה, וננוח מול לאדם, מולם. אוקיי, אז מה שקורה זה שאתם מביאים את התוכנית שנתראה להביא, מגיע עם הכבישים, אתם עושים את הטריק שלה להוריד אותם ולסחוב אותם ביחד, עד שאתם שומעים את הרעש מצפון של... ופחות שלושה הוגבלינים שונים צועקים וורם סיין וכולם מתרחקים מהקצוות. מה המצב ששינטרה לה במקרה הזה? אתם מהר מאוד מעבירים את כולם מעבר והתולעת עושה את המעבר מתוך המנהרה מתחת לגשר והלאה. אתם מודעים לזה שאחרי שאיימנו עליהם עכשיו אנחנו רוצים לנוח כאן, אם הם לא ירצו לקבל את ההצעה שלנו, הם ינסו לערוב לנו בלילה ולהרוג אותנו. מצוין! אנחנו ישנים בכיפה ואני לא מאמין שהם איזה. חוץ מזה אנחנו יכולים להשאיר שומר. מידנייט, אני שמח שהתנדב. אני חושב שצריך להשאיר שמירות. יש לנו שני הכבישים שהם מכנים, שיהיו פה, כיפה אפשר לשים בכניסה, אוקיי? ומחר אני אנסה לחדש את היער. אז אנחנו בעיקרון צופים בהם ומחכים. אוקיי, אז ישנים במשמרות. אני כאילו אעיף את כלו לאיזושהי נקודה כזה פה. כזה במקום גבוה ופשוט תצפה בהם, תסתכל וכזה... אוקיי, אז איפה אתם מתאגדים ומניחים כיפה? פה, בוא נניח פה! כן, זה בדיוק המשחק שתוקע את הכל פה. זה בדיוק גם מביא לשיר בחראייה על הכניסה הזו לזה ועל הכניסה הזו, שזה נפלא. אני משתתף אתכם גם בדעה שראיתי של האנשים שלה וההתלחשויות, שהם לא נראה שהם אהבו את ההצעה הזו. משכנע אנשים לעשות משהו זה נורא קל. נכון. מקסימום יש לנו שיטה, יש לי שיטה לבוא ולדאוג שהם יתמכו, לפחות 12 מהם יתמכו בה.
מה שיזה אנחנו נהיה יותר בסדר. לפחות ל-24 שעות, ואחרי שהם בגדו, הם לא יסכנו את האור שלהם כדי לחזור. אני משאיר את הסמור ואת האלה בחוץ? כן, זה נראה לי שהם היו חייבים להישאר בחוץ. הם לא באמת... הם לא נעלמים בשקיעה או בזריחה. מתי הם פגים? 24 שעות, בזריחה של יום. כן. זריחה לצריחה. רגע, ומתי הוא מחדש? בזריחה. כמו רוב המאג'יקל אייטמס, זריחות. זה לא בהכרח... טוב, לא משנה. זה רוב, לא הכל. זה משתנה. אנשים יכולים להיות בחוץ? מה זאת אומרת? כאילו להיות עם הגל חיות מזומנות, כאילו, ולא מאחורינו? לא הבנתי, מה? אני רוצה שהכבישים יהיו דווקא בחוץ לכיפור. היא רוצה שהם יהיו פה. לא, הם עוקבים, שנטרה נכנסת לתוך המנהרה, לתוך היער, והם פשוט עוצרים שם ועומדים שם. שינטרלה, האם את רוצה עכשיו לתת לנו את הדברים שאולי יעזרו לנו מחר בבוקר במקרה הצורך? אנחנו נשמח. אוקיי, מנהנת, אין שום בעיה. היא הולכת ואחרי זה חוזרת עם שני שיקויים. אחד מהם נראה כמו מבחנה מלאה בנוזל אדום, שזו מין מבחנה עגולה כזאת, יש בה נוזל אדום, והיא מדי פעם הנוזל פשוט ככה מתכווץ לתוך בועה קטנה אדומה שמרחפת במרכז וממלא שוב את כל המבחנה. והשני זה נוזל שמכיל, זה שיקוי שמכיל נוזל נראה כמו איזשהו וויסקי או בירה, זה נוזל ענברי עמוק, ובתוכו יש, אתם בטוחים, נו, זנב של הקרב, שן של איזשהו עכביש, שן של איזשהו נחש, עכביש מת ואיזשהו לב קטן שמשום מה עדיין פועם. מה זה הדבר הזה? אידנטיפיי. אוקיי, אידנטיפיי, כן, לשניהם. הם עתידים אידנטיפיי, שיר שואלת שנטרלה, מה זה? אני לא יודעת. אוקיי. אני לוקח מבחנה אחת, עבור את השנייה, יאללה, 10 דקות, אנחנו יודעים מה זה שניהם. אני מקווה שהפטריות שלך יגדלו בצורה בריאה ו... כן, 11 דקות, חבר'ה. עבור 11 דקות, אנחנו יודעים מה זה שנייה מבחנה. תגיד לי ארקנה צ'ק. אידנטיפיי לא עוזר? אני רואה איזה יוניק. אמרתי שאני משנה איך את אידנטיפיי עובד כדי שזה לא יהיה משם. אני יכול לעזור לו, יש לי אלכימי וורבליזם. אלכימי זה יהיה טוב. ערן, אני חושב שהפורג' קלריק שלי, אם אני זוכר נכון, מקבל את זה בתור לחש של דומיין, אמור להיות לו איזה בונוס קטן, כי הם לא מבוססי אינטליגנציה, אולי ויזדם לגלגל את זה? כן, ארקנה, אם יש לו משהו. כי הוא מקבל את זה בתור דומיין ספל. בסדר. מה אני צריך לגלגל, אם יש גם וגם? אלכמיסט נראה לי טוב. למה אתה? אחד, תבחר מה שאתה רוצה. אין לי מושג לגלגל אותם, אבל... אתה יכול לגלגל ארקנה עם ויזדם, שחר, זה מה שסגרנו פה. אינטליג'נס עם פרופישנסי. אינטליג'נס, אימפ... רגע, אמרת לשחר, אתה יכול לגיל ויזדם, אירן, אמר. כן, אני יודע. ויזדם רגע, אברוס, גיל 25. רגע, אני עם פרופישנסי, גם אם אין לי פרופישנסי בארקנה? אז רק יהיה... אני גלגל קצת ויזדם. רק ויזדם. יהיה ויזדם. עדיין יש לך, זה לך יותר טוב, שחר, מארקנה, אני אגיד. מינוס אחד. שבע. לא, יש לך פלוס אחד, יש לך פלוס אחד, זה שמונה, שחר. אתה צודק, זה שמונה. איזה מהשיקויים מינה את בודקת? אני מניח... את הזימה, רב. זהו, כי איך שאמרתם שחילקתם את זה, אז אברוס לוקח את השיקויים עם הקרב, והוא מתרכז בו לרגע, ואחרי כמה דקות, אתה בטוח שמדובר בשיקוי דונמנסי. זה שיקוי שמשנה את זרימת הזמן של מי ששותה אותו. אוקיי. תשתה אותו, אתה תהפוך לאט לאט ליותר צעיר שתיעלם.
מה זה? מה זה? אלרוס. ו... מזמן. משנה את הזמן של מי ששותה אותו. רגנר לוקח את השיקוי השני ו... כזה... זה עושה משהו שקשור לגודל. וגם מידה זה פחות על מה שמבינה. רגע, השיקוי הגודל? אז מה השמות שאנחנו כותבים על זה או שאנחנו פשוט... אתם יכולים לכתוב שיקוי מספר 1 ושיקוי מספר 2 מקומה 13, חדר 12C. אוקיי, שיקוי 1 זה הקרב? לא, השני. השיקוי 1 זה אדום דומיננסי. להפך. אתה כותב... שיקוי 2. אז זה שיקוי 2, סבבה. אוקיי. שיקוי 1 זה משהו שקשור לגודל, אם הייתי צריך לנחש הייתי מנחש שזה in large. כן, אני אומר שבוא נשאיר את השיקויים האלה אצל הקוסם עד שהוא יבין מהם. נבחן את זה במעבדה אחר כך. אוקיי. אז אלון, אתה כותב את זה אצלך? כתבתי שיקוי, כתבתי... אוקיי. טוב, אני אשאיר בציוד שלך. אני אוסיף את זה גם באינבנטורי. שיקוי שמשנה את הזמן של מי ששותה אותו? נראה לי זה אחד in large, השני זה hey. אורידוס. זה נשמע כמו... לא רדיוט, אבל זה כנראה... נשמע כמו אפקטים שונים. לא, אבל זה אפקט של דונמנסי, זה לא אפקט של הייסט. זה כנראה משהו אחר. דונמנסי זה משהו אחר, דונמנסי זה... דיפרנט. או. דונמנסי זה יותר סוג של תיאור כללי לשתי שדות. מחקר קסם שונים אבל קשורים של תמרון מרחב ותמרון זמן. כן. אוקיי. טוב, בסדר, בכל מקרה אז שנלך לישון. כן. כן, יאללה, אני לוקחת משמרי... רגע, אני מוסיף לעצמי את זה. רגע, מאיזה חדר זה לרשום? חדר 12C. ואנחנו בזאת... נעצור. כן, 11 כבר מאוחר. כן. שנייה, אני סופר. That was fun, and not entirely combat-oriented. מה שאתה אומרת? על מה אתה מדבר? הגמד זה רק פטיש. כן, עושה הרבה. המחשב המטופש קטע אותי, אמרתי לכם לא לקטע אותי. Well, I did say it. רוצה לבלבל למידנייט המוח או לקראת שינה או... Sure. אוקיי, עכשיו אני צריך להכין את כל הרבה. מה שיעור המוסר של הערב שרגנר נותן למידנייט? אוקיי. רגע, לא רוצה. אוקיי, שיעור האתיקה של היום זה קדושת החיים. או שיעור המוסר. להבין את קדושת החיים, להבין שלכל חיים יש ערך, ואתה מן הסתם יכול להגן את עצמך אם תוקפים אותך, אבל אתה צריך לחשוב פעמיים לפני שאתה לוקח חיים של מישהו או של משהו. זה דבר שאי אפשר להחזיר אותו אחר כך אחורה. נכשל בשיעור הראשון. שיעור הראשון זה סילבוס, תוכנית לימודים ועקרונות הלימוד. אני המורה, אני מחליט מה השיעור הראשון. מה זה, קודם הגדרות הגדולות, מה זה מוסר, מה העקרונות הגדולים, לא להיכנס לקטנות של שטויות עקרוניות לא מהותיות כמו קדושת החיים ודברים כאלה. אוקיי, נכון, מידנייט, אבל הוא צודק, זה כן מושג בסיסי. כן, מידנייט כבר יודעת שזה מושג. כשאתה בא להתחיל לימוד, אתה קודם צריך לבנות את הבסיס הטרמינולוגי. אין בעיה. זה לא במגדל קוסמים, יזהר לכם באצבע בלימודים מסודר. אין בעיות, חשבתי שאת קצת יותר מתקדמת מזה, אבל אני מבין שאני ממש צריך להתחיל מההתחלה. ואני מסביר לה על מוסר ועל זה שאנחנו חיים בחברה, ושכדי שנוכל להתקיים בחברה מתפקדת, אנשים צריכים להקשיב לכללי מוסר בסיסיים. אבל אני חושב שבזאת אנחנו נעשה פייד אאוט. פייד אאוט. ונסיים את הפרק להיום.
שעות יש לי, סורי? כמה? שעות ללמוד קסמים. אנחנו נדבר על זה בפרק הבא. אוקיי. אוקיי, אז בינתיים להתראות. ושבוע הבא. כן, אז ערן, גם בפרק הבא אני אשאל אותך כמה שעות יש לשיר להתעל. אוקיי. ביי. ביי. ביי.